‫אזרנו, מתוך הכינו ‫שזכים להתקרב לרבינו. ‫עשינו, מתוך מכיוון שאנחנו ביום הזיכרון ויום העצמאות, נגיד כמה מילים על העניין של יום העצמאות. זה ידוע שלמעשה, על פי התורה, אין, אין עניין לחוג את יום העצמאות. אבל, אבל אחרי הכל, אנחנו רואים שההשגחה של הקדוש ברוך הוא סובבה מציאות שנבנתה לנו מדינה דווקא ביום הזה, למעשה השנה זה יום שישי, רק זה מקדימים מאחרים, לפי הצורך, אבל היום המקור של זה זה A, B, R. אז צריך פה לדעת איך התורה מסתכלת על זה, זה, מצד אחד, מצד אחד זה אין כוח לאנשים סתם ככה לקבוע חגים, זה צריך להיות או שהתורה קבעת חג או שחכמים מאוד גדולים קובעים חג לא קובעים את זה כך סתם לכן החג הזה מבחינה דתית לכאורה אין לו שום משמעות אבל יש שני רמזים שמצאנו לחג הזה ל ליום הזה אני לא יודע אם לקרוא לזה חג אבל ליום הזה ואחד מהם יש ספר יש פירוש של רבנו אריה הקדוש על מגילת רות ושם רבינו כזה שומר על הפסוק, יש על הפסוק ויאמר בועז אל רות אם יגלך טוב יגלך ואם לא ואם לא אנוכי יגל, חי השם אנוכי יגלך. זאת אומרת תודה רבה בועז אומר לרות אבל באמת צריך לייבם אותה, הכוונה להתחתן איתה אחד מקרובי המשפחה של בעלה שנפטר היה, היה מישהו שהוא יותר קרוב מבועז וקראו לו טוב, ככה היה שמו, אז הוא אומר לו, בועז אומר לרות, אם טוב יתחתן איתך, יגלה איך הכוונה יתחתן איתך, אם טוב יתגלה איתך, אז זה, אז זה זכותו, יש לו זכות, ואם לא, אני מבטיח לך, אני לא מבטיח לך, חי השם זה לשון שבועה, הוא אמר לה, אני נשבע לך, אני נשבע לך שאני אתחתן איתך, ובאמת זה מה שהיה, באמת הלכה למעשה בועז התחתן עם רות, כי טוב לא רצה להתחתן איתה אז בועז התחתן עם רות, ונולד לרות ובועז בן שקראו לו עובד, ועובד הוליד את ישי וישר וש... הוליד את דוד. אז רות למעשה זה סבתא של דוד המלך. וגם הגמרא אומרת שהיא זכתה לאריכות ימים, אריכות מופלגת, והיא ראתה את שלמה המלך יושב על כיסא מלכותו. זאת אומרת היא ראתה, עובד, ישי, דוד ושלמה, היא ראתה ארבע דורות. היא זכתה לראות רות. אז זה, זה מה שאמרנו, זה הפירוש בפשוטו. רבנו הרי הקדוש כותב את סוד המגילה, סוד המגילה, ואז הוא אומר, אם יגלך טוב יגלך, ואם לאו חי השם אנוכי אגלך. כלומר אני אתחתן איתך, אז הוא אמר לה בלשון שבועה חי השם. אומר רבנו הרי הקדוש על הפסוק הזה, ב, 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 בלשון הזאת הוא אומר, חי זה מידת היסוד, השם זה התפארת, היסוד שבתפארת. ויש בזה סוד מאוד גדול שזמן הגאולה תלוי בו ועל כן איני רשאי לגלותו. זה כך אומר רבנו אריה הקדוש. יסוד שבתפארת זה, זה סוד, זה סוד, של ה, סוד שזמן הגאולה תלוי בו. איך זה קשור ליום העצמאות? למעשה מה זה היום בשנה שנקרא יסוד שבתפארת? רק בספירת העומר יש לנו ימים לפי הספירות. כמו שכתוב בסידור עם הספרדים. זה יוצא בדיוק A.B.R יום הקמת המדינה. אבינו okay. ארי כתב את הפירוש הזה לפני 400 שנה בערך. אז זה, זה, זה רמז אחד. רמז נוסף זה שרבנו היה כידוע גר בברסלב. אבל גם לפני, עוד לפני שהוא עבר להתגרות בברסלב הוא גילה את דעתו שהוא מאוד מאוד רוצה לבוא לגור באומן ולהיפטר מן העולם באומן. היה לו סיבות רוחניות לרבנו למה הוא רצה להיפטר דווקא באומן. עבר, ואז הוא, בעצם זה היה בדרך שהוא הלך רק לגור בברסלב, הוא היה גר בערך, בברסלב בערך עשר שנים. יום אחד זה היה שבת, א' באייר, ראש חודש אייר, פרצה זה היה שבת, בליל שבת פרצה שריפה מאוד גדולה בברסלב. ואז נזכור, זה היו בתי, בתי עץ, לא כמו היום בתי אבן, חצי מברסלב נשרפה. מכיוון שהיה סכנת נפשות, אז היו הרבה חסידים, רבי נתן ועוד חסידים היו אצל רבנו בליל שבת. אז הם ברחו מעבר לנהר, יש ליד ברסלב, מי שזוכר, מי שהיה בברסלב יש שם הנהר הבוג, מקום מאוד יפה, הם חצו את הנהר בלילה וישבו על הגבעה וראו את כל העיר נשרפת, את כל הכפר, כמובן שכולם מאוד הצטערו, זה הבתים שלהם, ורבנו ישב באותו לילה בהדבקות מאוד גדולה, אי אפשר, הוא לא דיבר עם אף אחד, כל הלילה הוא לא דיבר עם אף אחד במוצאי שבת רבנו אמר כבר נכבתה השרפה במוצאי שבת רבנו אמר מיד מיד לעזוב את ברסלב אנחנו חייבים מיד לעזוב את ברסלב לעבור, לעבור לגור באומן לקח להם שלושה ימים להתארגן לארגן את כל הבית כל הציוד את הכל המיסו את זה על הגלות ונסעו היום שהם עזבו את ברסלב זה היה ד' באייר בדרך שרבנו נסע עם רבי נתן בכרכרה מברסלב לאומן הוא גילה לו אז סודות מאוד גדולים והוא אמר לו כך הוא אמר לו שבאותו לילה של השרפה התגלו לי התגלו לי כל סודות הגאולה כל סודות הגאולה ועכשיו הנסיעה שלנו מברסלב לאומן זה נסיעה של הגאולה ומי שידע את זה והיה איתם עוד מישהו בכרכרה והוא לא שמע שום דבר ממה שרבנו דיבר רק רבי נתן שמע הוא כתב על זה אחר כך בראשי תיבות בקיצור בקודים הוא רשם את כל מה שרבנו אמר לו וזה נקרא מגילת סתרים המגילת סתרים אנחנו לא יודעים גם יש כאלה שאומרים שיש מישהו שאומר שהוא גילה את המגילת סתרים אבל גם אם רואים אותה לא מבינים כלום זה אי אפשר להבין מזה שום דבר אבל זה היה כל הדרך והרבנו אמר והיום הזה עוד ייזכר לדורות מתי הוא נכנס לברסלב הלילה הראשון של רבנו באומן זה היה ב-A.B.R. הוא אמר את כל זה פה אנחנו רואים כמובן ש אנחנו מרגישים שיש פה דברים אנחנו לא מבינים אותם באמת אנחנו לא מבינים אבל רואים שההשגחה של הקדוש ברוך הוא סבבה שיום הקמת המדינה זה יהיה זה יהיה ב ב ב ב ב בשני התאריכים האלה שרבנו הרי דיבר על זה וגם שרבנו דיבר על זה אז בוודאי שיש בזה השגחה בוודאי שיש בזה השגחה פרטית אין ספק בדבר הזה צריך לדעת אנחנו יודעים שהרבה מגדולי ישראל מאוד התנגדו לעניין המדינה אבל צריך להבין למה הם התנגדו הם לא התנגדו לזה שעם ישראל מקים מדינה עליה אין, אין שום סיבה להתנגד לכזה דבר אלא כל ההתנגדות הייתה על העניין שמדינה של יהודים צריכה להתנהג על פי התורה לא על פי חוקים ש שגויים המציאו לוקחים את החוקה האנגלית אבל החוקה האנגלית יותר טובה מהתורה שלנו זה יש בכלל מה להשוות בין התורה שלנו לבין חוקים של אנגלים, של טורקים וכן הלאה. אבל עכשיו אנחנו רואים, עכשיו אנחנו רואים באמת את ה... שעם ישראל לא יכול לחיות על פי חוקים של גויים. זה, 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 הם נמצאים, כשיש כזה דבר זה בעצם זה תהליך שהורס את עצמו בהכרח. כי המציאות של עם ישראל, עם ישראל אם זה בכלליות עם ישראל, אם זה כל אחד מאיתנו באופן פרטי, אנחנו צריכים לדעת, אנחנו חייבים את התורה. למה אנחנו חייבים את התורה? מה, מה הסיבה? הסיבה היא מאוד פשוטה. אני אגיד את זה בדרך של משל. לפני, לפני כמה שנים, יש איזה מהנדס של מכונות כביסה, מספר אחד בעולם, גאון, גאון עצום. הוא פיתח מכונת כביסה שאין כמותה בעולם. זה הכל ממוחשב, מאוד מאוד מתוחכם. אף אחד בכלל לא מכיר את המכונה הזאתי. אף אחד לא יודע בכלל איך להפעיל אותה. מה הוא עשה, מהנדס? נתן הוראות יצרן. טוב, כשהשיבק את זה לחנויות, הגיע לאחד החנויות זוג, בעל ואישה, לקנות את המכונה. בסדר, היא אמרה, היא שמעה, היא ראתה את המכונה, שמעה על זה, היא אמרה, האישה אמרה, לא משנה כלום, אנחנו קונים את המכונה הזאת. בסדר, בעלה הבין שכדאי לו לא להתפשר, לא, לא כדאי להתווכח, בין כל וכה הוא יקנה בסופו של דבר, אז... אז תודה רבה. אז... אז בשעה שהם קנו את זה, הבעל חנות אמר להם, אמר להם, תראו, המכונה הזאת זה מכונה מאוד מאוד משוכללת, אני אתן לכם הוראות איך להפעיל אותה. האישה אומרת, מסתכלת עליו ואומרת לו, אתה תיתן לי הוראות איך להפעיל מכונות כביסה? אני כבר שלושים שנה מכבסת כל יום שש מכונות כביסה. תעשה שלושים שנה כפול כל יום שש מכונות, אתה יודע כמה מכונות כבר הפעלתי בחיים שלי? אתה תבוא תלמד אותי? לא הסכימה בשום פנים ואופן. טוב, לקחו את זה הביתה. אחרי שבועיים חזרו עם המכונה מקולקלת. היא אמרה, רגע, מה קרה פה? המכונה מקולקלת. מה אמר לבעל החנות? אמרתי לך, את צריכה הוראות יצרן. בלי הוראות יצרן לא יודעים להפעיל כזה מכונה משוכללת. זה המשל, מה זה הנמשל? הנמשל, אנחנו המכונה המשוכללת. האדם זה המכונה הכי משוכללת בעולם. אם לא נותנים לנו הוראות יצרן, איך להפעיל את המכונה הזאת, איך לחיות נכון אז אנחנו לא נוכל בשום פנים ואופן להגיע לתיקון, תמיד אנחנו נתבלבל, רק מה, יהודי זה כמו האישה הזאת, כל אחד אומר, אני כזה חכם, mm -hmm. כולנו, זה כתוב, קודם כל אנחנו באמת חכמים, זה כתוב בהגדה של פסח, כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה כולה, עם ישראל זה, זה עם חכם, אז, אז כל אחד חושב, אני יכול, אני, אני יודע, אני יודע איך לחיות נכון, אבל צריך לדעת המכונה הזאת שנקראת אדם, נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה, כל כך משוכללת, כל כך מורכבת, והבריאה כל כך משוכללת וכל כך מורכבת, אם לא נותנים לנו הוראות יצרן, אנחנו לא יודעים, אנחנו לא, בשום פנים, זה לא משנה כמה שנהיה חכמים, כמה שנשתדל, בסופו של דבר זה יבוא להרס. זה, זה תהליך של הרס עצמי, אנחנו הורסים את עצמנו ברגע שאנחנו לא משתמשים בהוראות יצרן. אבל ברגע שיש לנו את ההוראות יצרן, אז הכל ישר, הכל ברור, יודעים מה, לה, מה לעשות. ו... אז זה זה הנקודה בעצם של העניין של המדינה. זה עצם הקמת המדינה, ודאי שאנחנו שמחים. אחרי, אחרי כל כך הרבה שנים של גלות, זה המקום שלנו. ארץ ישראל, זה ודאי זה המקום שלנו, פה אנחנו רוצים לחיות. אדרמה, שיש שלטון יהודי. אבל מה, תשתמשו בהוראות יצרן. ולא ו... יודעים, לא יודעים שברגע שאנחנו לא הולכים לפי הוראות יצרן, כל הבריאה מתנגדת. זה... כל הבריאה מתנגדת לדבר הזה. אחד הדברים, לפני כמה ימים מישהו סיפר לי, והראה לי כתבה בעיתון. ברוך אתה אדוני למלך העולם שהכל נהיה בדברו. איזה כתבה, כמה מתנגדים בעולם ל... לעם ישראל, למדינת ישראל, נגדנו ונגדנו. אמר לי, תראה, יש שם איזה משוגע אחד בגבול לידינו, הורג את העם שלו, בקושי מצפצפים. ו... אבל פה אנחנו לא עושים שום דבר, נהפוך הוא. וכל הזמן זה. <laughs> אז אמרתי לו, תגיד לי אתה, למה למה, למה, הם כול, למה כולם נגדנו? הוא אומר לי, אני באמת לא יודע, מה זה, מה זה הדבר הזה? אמרתי לו, תבין, זה לא משתמשים בהוראות יצרן. בגלל זה הנה תקלה בהוראות יצרן מה הבעיה? הוא אמר לי מה זה איזה איזה מה, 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 מה פה לא משתמשים בהוראות יצרן? אמרתי לו יש ויכוחים על אזורים על שטחים אז אנחנו באים להסביר ואנחנו באים להסביר למה יש לנו זכות פה וכבשנו לקחנו טוב חלק אתם תיקחו מתפשרים איתם אמרתי לו הבעיה פה זה שנתניהו כבר הרבה הרבה זמן לא למד, כנראה מהבית ספר העממי או התיכון, לא למד חומש בראשית, פרשת בראשית, את הרש"י הראשון, רש"י הראשון בא בחומש, רש"י פותח, רש"י פותח את ההסבר של כל התורה, הפירוש הכי חשוב על, התורה, על החומש, על כל החמישה חומשי תורה, רש"י פותח את הפירוש שלו, בלשון הזאת, אומר, מדוע הקדוש ברוך הוא התחיל בבראשית ברא אלוקים, למה הוא מספר לנו את כל סדר בריאת העולם. אומר ככה רש"י: לכוח מעשיו להגיד לעמו שארץ ישראל ברצונה, ברצונו נתן את זה לשבעת העמים, ברצונו לקח מהם, ברצונו נתן לנו את זה. זהו, זה, זה מה שצריך להגיד באומות המאוחדות. לא להתווכח על שום דבר. לבוא עם, לבוא עם חומש עם רש"י, נתניהו צריך לבוא לאומות המאוחדות עם חומש עם רש"י, להגיד להם: רבותיי אני רוצה להסביר לכם, אני רוצה ללמוד אתכם עכשיו, בסך הכל פסוק אחד, רק רש"י, פסוק אחד עם פירוש רש"י, זה הכל. אנחנו בארץ ישראל כי הקדוש ברוך הוא נתן לנו את זה. אתה, אתה הולך להגיד, להגיד אלף נימוקים אחרים, זה לא יתקבל שום דבר. תעמוד על, על הנקודת האמת, למה אנחנו פה? כי הקדוש ברוך הוא נתן לנו את ארץ ישראל, לכן אנחנו פה, אין סיבה אחרת. אם, אם הולכים בסיבות אחרות אז אפשר להתווכח איתנו אבל אם אנחנו היינו הולכים על נקודת האמת זה ההוראות יצרן אתה נמצא בארץ ישראל כי זה, זה הארץ שהקדוש ברוך הוא אייד לעם ישראל מששת ימי בראשית מבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ לאמריקאים נתן את אמריקה לירדנים נתן את ירדן לנו נתן את ארץ ישראל מה, מה צריך להתווכח על הדבר הזה רק חסר פה את התמימות ואת הפשיטות הזאת התמימות, זה דוגמה להוראות יצרן בעזרת השם היום נלמד תורה שחיבר, שכתב אותה אחד מגדולי תלמידי המגיד ממזריץ'. המגיד ממזריץ' היה ממשיך הבעל שם טוב. אחרי שהבעל שם טוב נפטר, מנהיג כל החסידות היה אז המגיד ממזריץ', לאחר מכן החסידויות התחילו להתפצל לחסידות שונות, אבל בתקופת המגיד זה עדיין היה בעצם רב אחד, צדיק אחד שהיה המנהיג של כולם. והיה לו חבורה של תלמידים של צדיקים מאוד גדולים מי היה? בין יתר התלמידים של המגיד ממזריץ' היה בעל התניא רב לוייצר מברדיצ'ב הנועם אלימלך רבי זושה וגם היה צדיק שקראו לו רבי מנחם מנדל מויטבסק והוא חיבר ספר שנקרא פרי הארץ והיום בעזרת השם נלמד תורה אחת מהספר של פרי הארץ פרי, מנחם מנדר, מנחם מנדבסק אתמול זה היה יום הפטירה שלו אז אמרנו שנלמד היום תורה של, של הצדיק הוא היה נחשב בחבורה של התלמיד, תלמידי המגיד, הוא היה נחשב התלמיד הגדול ביותר אז אנחנו באמת לא יודעים מי זה היו תלמידי המגיד אבל אם בחבורה של הנועם אלימלך רב לוי צריך מברדיד שבעל התניה רואה נחשב הגדול ביותר אז אנחנו מבינים שהוא היה צדיק מאוד מאוד גדול והספר פרי הארץ בחסידות הוא נקרא הרמב״ם של החסידות זה ספר מאוד עמוק סכינה חריפה אצלו האמת חדה מאוד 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 ברורה מאוד עמוקה והרבה פעמים גם מאוד חריפה האמת שפרי הארץ כותב הוא למעשה קבור היום בטבריה כיוון שהוא עלה בראש העלייה החסידית הראשונה לארץ זה היה בזמן שרבנו היה בן חמש כשרבנו היה בן חמש פרי הארץ עלה בראש 400 חסידים לארץ והם התיישבו בהתחלה בצפת לאחר מכן בטבריה היה לו שם בית שתי, בית של שתי קומות בקומה הראשונה הוא היה גר בקומה השנייה זה הבית כנסת לפני בערך כמאה חמישים שנה קרלין קנו את הבית הזה הבית הזה והבית כנסת הזה קיים עד היום יש שם בית כנסת של קרלין וזה היה בית כנסת של פרי הארץ אנחנו מספרים את זה שנדע שבבית כנסת הזה גם פרי הארץ התפלל ורבנו היה בטבריה גם רבנו התפלל בבית כנסת הזה אז בית כנסת שאפשר להתפלל בו שגם רבנו וגם פרי הארץ התפללו שמה צדיקים מאוד גדולים היו בבית כנסת הזה זה נמצא על חוף הים על הטיילת של טבריה נסת, של... זה היום בית כנסת של קרלין ופרי הארץ רבנו לא פגש אותו מכיוון שכשרבנו הגיע לארץ אז זה היה כבר אחרי פטירת פרי הארץ פרי הארץ נפטר בגיל צעיר היה לו בן, ולבן הזה היה בן אחד, היה לו רק בן אחד, ולבן הזה היה בן, אבל הבן של הפרי הארץ קראו רבי משה, והבן שלו היה צריך להתחתן, הם קבעו, עם הבת של רבנו. זאת אומרת, בעצם היו צריכים להתחתן ביחד. אבל uh, עד שרבנו חזר לחוץ לארץ ושלח את הבת שלו, הבן הזה נפטר. אז uh, לא, לא, זה לא יצא לפועל. כשרבנו היה בדרך לארץ ישראל, אז היה סערה על הים, והיה סכנת נפשות מאוד גדולה. ואז רבנו מספר שפרי הארץ, זה כבר היה אחרי פטירת פרי הארץ, הוא בא אליו, הוא בא אליו אל האונייה והוא לימד אותו שם קדוש להשקיט את השערה. ורבנו כיוון, כיוון, זה כוונות וייחודים, רבנו כיוון את השם הזה ובאמת שקטה השערה. ואז הוא... זה, אז, רבא, אז היה קשר מאוד גדול בין רבנו לבין פרי הארץ. בתורה הזאת, זה בפרשת שופטים, הפרי הארץ מתחיל את התורה הזאת במעשה ידוע. שמובא בגמרא במסכת שבת, הגמרא שם אומרת, הגמרא אומרת מעשה בגר שבא להתגייר וחפץ היה להיות צדיק, איך שהוא התגייר הוא רצה כבר להיות צדיק, הוא הבין את האמת והוא בא לחכם הדור, היו שם אז שני חכמים גדולים מאוד באותו הדור הלל ושמאי, הוא בא לשמאי ואמר לשמאי למד אותי את כל התורה כולה על רגל אחת שמאי, הגמרא מספרת, דחף אותו באמת הבניין שבידיו. מה זה אמת הבניין? אמת הבניין זה מה שאנחנו היום קוראים פלס. שהבנאים רוצים לראות שהקיר ישר, יש שם את המכשיר שנקרא פלס. זה אמת הבניין, הוא דחף אותו, דחה אותו, לא הסכים. אז, אז הגר הלך, אז הגר בא להלל ואמר להלל, למדני את כל התורה על רגל אחת. אמר לו הלל, הלל לא דחה אותו. הלל אמר לו, מה ששנוא עליך, אל תעשה לחברך. המאמר הזה בגמרא זה הרבה הרבה מהצדיקים פירשו אותו ויש הרבה פירושים לזה כי הרגישו שזה לא דבר פשוט מה שמאי שהיה החכם הכי גדול באותו הדור מה הוא הולך עם פלס מה הוא בנאי מה, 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 מה עושה פלס בידיים שלו וגם למה הוא דוחף אותו בפלס הזה לכן הבינו שיש בזה זה סיפור עם רמזים עם רמזים וסודות הסיפור הזה אז הסביר המגיד ממזריץ' בפרי הארץ שהתלמיד שלו מביא את זה פה ה הוא ביקש, הגר ביקש, הוא, הוא ראה, הוא הבין, הוא היה אדם חכם, הוא הבין אני הולך להיות יהודי או מה הולך לעבור עליי, להיות יהודי זה לא פשוט, הולך לעבור עליי הרבה והוא פחד שהוא ייפול, הוא פחד שהוא ייפול מכל הדרך ואז הוא ביקש מה, מהחכמים שהיו באותו הדור שילמדו אותו יסוד אחד, זה הכוונה, כל התורה על רגל אחת, למד אותי יסוד אחד, רגל אחת זה יסוד אחד שאני אתפוס את היסוד הזה בכל כוחי ואני לא אפול ולא יהיה לי נפילות בעבודת השם לא אני לא אפול מהמדרגה שלי מה עשה שמאי? שמאי דחף אותו באמת הבניין הוא אמר לו אתה, אתה בעצם מבקש דבר שהוא נגד בניין העולם בניין העולם של יהודי, יהיה עליות וירידות אתה מבקש שלא יהיה לך ירידות אין כזה דבר שלא יהיה לך ירידות זה, זה המציאות שלנו לכן הוא דחה אותו באמת הבניין אבל כשהוא בא להלל הלל אמר לו כן, כן, יש, יש יסוד כזה, יש יסוד כזה. מה זה היסוד? מה ששנוא עליך אל תעשה לחברך. בעצם, מה מונח בזה בין אדם לחברו? הוואהבת לרעך כמוך. אמר לו הלל לאותו גר, הוא אמר לו תדע לך, אם אתה תזכה להתחזק בבין אדם לחברו, אתה תזכה, כמה שתתחזק בבין אדם לחברו, ככה תזכה שלא יהיו לך ירידות בעבודת השם. וזה יסוד מאוד גדול, זה ככה מסביר פרי הארץ, זה יסוד מאוד מאוד גדול הדבר הזה. צריך לדעת, אנחנו יודעים שכללות המצוות והעבודה שלנו בעולם הזה מחולקים לשניים. יש חלק בין אדם למקום, בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. יש חלק בין אדם לחברו. שימו לב, פה אומר פרי הארץ, הלל לימד את הגר הזה יסוד מאוד מאוד גדול. אמר לו תדע לך, הקדוש ברוך הוא מקפיד קודם כל על בן אדם לחברו. היסוד של הכל, זה כל הכל בן אדם לחברו. וככל שתזכה לתקן את הבן אדם לחברו, אז על זה תזכה באמת לא ליפול בעבודת השם. כי רוב הנפילות של האדם, זה בגלל הפגמים בין אדם לחברו. מה זה בין אדם לחברו? כמובן, יש עניין של כעס, הקפדה, גאווה, כבוד, אבל יש גם דברים עוד יותר דקים, עוד יותר, דברים עוד יותר רוחניים. העבודה שלנו, כללות העבודה שלנו בין אדם לחברו, זה תהיה, תשתדל לעבוד על זה גם, זה לא, לא, לא דבר כזה, אבל אתה תמיד תשתדל להיות נותן ולא מקבל. אל תחפש מה אתה יכול לקבל מהחבר שלך, או מאשתך, או מהילדים שלך, או מההורים שלך, וכן הלאה, אלא תמיד תחפש להיות איפה אני יכול להיות נותן ולא מקבל. אומר, אומר פרי הארץ, יסוד כל היסודות של התיקון של בין אדם לחברו זה כשאדם משתדל להיות נותן ולא להיות מקבל. כמעט כל הבעיות שיש לנו בחיים זה בגלל שאנחנו יותר מדי מקבלים. זה מי שיודע, מי שמכיר קצת בעיות של שלום בית, בעבר הייתי קצת מתעסק עם זה, לא הרבה. בדרך כלל, איך זה הולך, איך זה הולך, הרי כשמכירים זה עולם ה... עולם צלילי האצילות ומעלה. כל צבוע בוורוד זה היופי הגדול ביותר החוויה הכי גדולה בעולם ברוך השם אתה את רואה חתן וכלה לפני החתונה זה נמצאים בעולם האצילות שבועיים אחרי זה צלחות מתחילות להתעופף בבית מי פוגע יותר טוב אחד בשני בצלחות אמרתי למישהו שראיתי איזה, איזה גבורות ודינים הולכים שם בבית, אמרתי לו, שעכשיו אני מבין למה הקדוש ברוך הוא הוריד לדור שלנו את העניין של החד פעמי. <laughs> לפחות יזרקו אחד על השני, החד פעמי, לא, לא, לא חרסינה, לא ישברו את הראש אחד על השני. למה זה קורה? מה, מה, מה הסיבה? כי איך, שמת, איך שככה מכירים, ברוך השם, מתחתנים, ואלוגו, מיד, מה מתעורר אצל האדם? מה אני יכול לקבל? תגידי, מה את יכולה לתת לי? את צריכה עכשיו להיות בעצם הנישואים זה הסכם שאת כל הזמן תהיי, מישהו עובדת לי תתני לי אבל הבעיה שגם היא חושבת ככה אתה יודעים מה קורה אחרי כמה רגעים <laughs> אחרי כמה שעות או כמה ימים בום מתחילים אגרופים מכות אה, מטעני חבלה וכן הלאה אז צריך לדעת כל העבודה שלנו זה תמיד להיות בבחינת נותן ולא מבחינת מקבל ראיתי פירוש מאוד יפה השבת לפני הפסח איך קוראים לשבת לפני הפסח? שבת הגדול וכולם שואלים למה קוראים לשבת הזאת שבת הגדול לפני הפסח באמת יש הרבה תירוצים על הדבר הזה אבל ראיתי תירוץ אמנם התירוץ הזה נכתב uh, קצת בבדיחותא אבל uh, יש בו יש בו גם נקודה מאוד יפה השבת בעצם השבת הזאת זה השבת שהכי נפגעת בשנה למה וכיוון שכולם כבר ניקו את הבית לחמץ, מהחמץ, אז או שאוכלים במרפסת או במדבר וכולם נזהרים וגם בדרך כלל יש כאלה, השנה הלכתי להביא במקום חלות הכ הכי הכי טובות לשבת, חיפשתי פיתות, למה פיתות? הכי פחות פירורים, האמת שלא מצאתי, לא משנה, לא היה, אבל בסוף נתתי איזה חלות אה, לא, בכלל לא משובחות שהאחרונות שנשארו פשוט גמרו את כל הפיתות, בירושלים גמרו את כל הפיתות. אז זה שבת, זה שבת הגדול, לכאורה, זה שבת הפוך, היא צריכה להיפגע השבת. הרבה אוכלים במדבר, בזהירות, בצמצום, לא בהרחבה כמו כל שבת. אז השבת צריכה להיפגע, היא צריכה להיפגע, לא מכבדים אותה כראוי. אבל השבת, ראיתי פירוש, השבת יודעת למה אנחנו עושים את זה? בגלל פסח. אז היא מוכלת לפסח, היא מוכלת לנו על העלבון שלה שאנחנו לא מכבדים אותה מספיק. כי היא יודעת שאנחנו בעצם עושים את כל זה בשביל הפסח. אז היא מוכלת לנו שהיא מבינה, היא מבטרת לפסח על כבודה. אז, אז הוא כתב שם, מי שפירש את זה, נדמה לי זה הרמי בריס, אז זה שם דבר מאוד יפה. הוא אומר, מכיוון שהיא כל כך מוכלת על כבודה ונותנת לנו, ונותנת לפסח את הכבוד שלו, לכן היא נקראת שבת הגדול. כי במקום שאדם נותן, או השבת נותנת, שמה זה הגדולה. זה באמת שמה הגדולה של האדם. אנחנו רואים, והנקודה הזאת, זה מה שהלל אמר לגר. מה ששנוא עליך אל תעשה לחברך, זה מדרגה אחת של בן אדם לחברו. המדרגה היותר גבוהה זה, ואהבת לרעך כמוך. עד כמה, עד כמה הקדוש ברוך הוא מקפיד על זה? נתבונן בסיפור מאוד ידוע. במא... עכשיו אנחנו נמצאים בימי ספירת העומר. הרי אנחנו יודעים מה קרה בימי ספירת העומר. 24 אלף תלמידים של רבי עקיבא נפטרו ב-32 יום ובשבתות הם לא נפטרו. זאת אומרת אם נעשה חשבון כל יום קרוב לאלף תלמידים של רבי עקיבא נפטרו. מישהו יכול להבין כל יום כמעט אלף הלוויות? 950 הלוויות כל יום ומי זה היה? זה כל התלמידי חכמים של עם ישראל. זה רבי עקיבא היה אדם כל כך גדול, כל התורה, הוא העביר לעם ישראל את כל התורה שבעל פה. תלמידים שלו היו תלמידים של תנאים, זה היה בדור של תנאים. כמעט אלף הלוויות כל יום, חודש ימים, כמעט אי אפשר לשער את זה, מה, מה זה עשה. הגמרא במסכת יבומות אומרת, חשך העולם, נהיה חושך בעולם. זה היה עשרים, היה עשרים וארבע ישיבות, בכל ישיבה אלף תלמידים אין ישיבות. נסגרו כל הישיבות ב, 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 בארץ ישראל. זה אי אפשר דבר שאי אפשר בכלל לתאר את הדבר הזה. הגמרא במסכת יבא שואלת על מה היה דין כזה קשה, על מה היה הדין הקשה? זה מיד שואלים את זה. מכיוון שלא כיבדו זה את זה. שימו לב, לא כיבדו את זה. השואלים, מה זה לא כיבדו? כשאנחנו אומרים לא כיבדו את זה, את זה, מה הכוונה? מה, הם קיללו אחד את השני, הם הרביצו אחד לשני, מה זה לא כיבדו אחד לשני? אומרת הגמרא, שישה מתכסים בשמיכה אחת. איפה, איפה היה פה חוסר הכבוד? איפה, איפה לא היה כבוד פה? אומרים, בעלי המוסר והצדיקים, ואתה יודע בעל שם טוב, אומרים דבר נורא. הם היו כל כך עירי שמיים. הם היו כל כך שואפים להתעלות ברוחניות, בפרט שהיה להם את הרבה הכי גדול בעולם, רבי עקיבא, שורש התורה שבעל פה, רבי עקיבא. הם כל כך שאפו להתעלות עד שלא היה אכפת להם מהרוחניות של החבר שלהם. הם רק הסתכלו על העלייה הרוחנית שלהם. וזה נקרא, זה נקרא, לא כיבדו זה את זה. זה דבר נורא מאוד, זה כמעט מבהיל, המחשבה הזאת, שעל כזה דבר הקדוש ברוך הוא כל כך הקפיד עליהם. המובן רבנו הרי קדוש מסביר אומר זה לא, זה לא פשוט כי רבי עקיבא היה אדם כל כך גדול שהוא גילה תורה ממקום מאוד מאוד גבוה זה נקרא זה נקרא מהגולגלתא של עריך הוא גילה תורה מהכתר זה הכל קוץ וקוץ היה דורש תילי תילים תילי של הלכות הכל קוץ וקוץ זה, סער, זה נקרא רבנו הרי מסביר ואת הסוד של הדבר זה הסערות של ארי חנפין של הכתר העליון אנחנו לא מבינים בדיוק מה זה אבל זו תורה מאוד מאוד גבוהה מכיוון שרבי עקיבא גילה תורה כל כך גבוהה התלמידים שלו כדי שיהיו ראויים לקבל את התורה הזאת היו צריכים לעשות הכנה זה נקרא לעשות כלים כלים זה נקרא לעשות הכנה מה ההכנה שהם היו צריכים לעשות? מסירות נפש אחד לשני אם הם היו עושים מסירות נפש אחד לשני לא היה קורה להם הדבר הזה אבל ברגע שהם שאפו, כל אחד שאף להתעלות ולא ראה את השני ביטל, ב, ב, בעניין של ההתעלות הרוחנית, על זה הם לא היו להם כלים לקבל את התורה של רבי עקיבא. כך, כך מסביר רבינו האורי הקדוש. אז ה, זה מה שהגר, ההילל אומר לגר. ההילל אומר לגר, תדע לך, היסוד של הכל זה שהבן שה, אדם לחברו. יש דבר מאוד מעניין. הגמרא במסכת סנהדרין אומרת שלושה מלכים וארבעה אדיוטות אין להם חלק לעולם הבא. אחד מהאדיוטות, אדיוטות הקבלה בן אדם שהוא לא מלך, אדם רגיל. האחד, אחד מהם זה דואג האדומי. דואג האדומי, למה לדואג האדומי אין לו חלק לעולם הבא? למה, מה, מה הסיבה שאין לו חלק לעולם הבא? מכיוון שהוא רדף את דוד המלך. הוא כל כך רדף את דוד המלך, הוא כל כך צייר אותו, אז על הרדיפה שהוא עשה אחרי דוד המלך, שם הגמרא אומרת שאין לו חלק לעולם הבא. צריך לדעת, אז הדור הקדומי היה אביר הרועים, מה הכוונה אביר הרועים? מראשי הסנהדרין בתקופת דוד המלך. הוא היה חכם מאוד גדול, הדור הקדומי. אז ארבעה מלכים ושלוש הדיודות אין להם חלק לעולם הבא. אבל ארבע עשרה דפים הגמרא דנה בזה, בעניין הזה שאין להם חלק לעולם, לעולם הבא. אבל צריך לדעת, הרי יש פה קושייה גדולה מאוד. מה זאת אומרת אין להם חלק לעולם הבא? הרי הקדוש ברוך הוא הבטיח ולא ידח ממנו לא נידח. אז איך, מה, איך, איך יכול להיות שאין להם חלק לעולם הבא? אחרי 14 דפים שהגמרא מסבירה למה אין להם חלק לעולם הבא, יש שורה אחת בגמרא. ודורשי רשומות דרשו, כולם באים לעולם הבא. אין, אין, אין כזה דבר לא באים לעולם הבא. רק מה, אז, אבל בכל אופן זה כתוב, אין להם חלק לעולם הבא. אז המסביר, הבן נוערי, שהכוונה שמדרגה רוחנית מסוימת שנקראת עולם הבא, את זה זמנית הם מפסידים. אבל... אומר רבנו הרי קדוש על פי הגמרא ודאי שהם באים לגן עדן ודאי שהם יש להם חלק לעולם הבא אין נשמה יהודית שבסופו של דבר לא תגיע לתכלית שלה. כל השאלה רק באיזה דרך היא תגיע. כדאי ללכת בדרך של הצדיקים האמיתיים זה משתלם רבי נתן כותב את זה זה משתלם יותר משתלם ללכת בדרך של הצדיקים בסופו של דבר זה יותר קל ללכת בדרך של הצדיקים אבל מיד אחרי זה הגמרא ממשיכה ואומרת דואג האדומי יבוא יכניסו אותו לגן עדן אז השואה, אומרת הגמרא שבשעה שיכניסו את דואג האדומי לגן עדן המלאכים שואלים את הקדוש ברוך הוא מה תעשה עם דוד המלך? הרי הוא נפגע ממנו מאוד מה תעשה עם דוד המלך שנפגע מדואג האדומי? איך, איך תפייס אותו? אמר להם הקדוש ברוך הוא למלאכים עליי לעשותם רעים אני צריך לעשות אותם את דוד המלך ודואג האדומי אני צריך לעשות אותם רעים חברים הקבלה ואז, ואז יבוא הכל, הכל יהיה בשלום. והדואג אדומי יהיה בגן עדן, דוד המלך ודואג אדומי יהיו חברים, והכל יהיה, הכל יסתדר. שואלים שם שאלה, שואלים שם שאלה, מה הכוונה שהקדוש ברוך הוא אומר, עליי לעשותם רעים, אני צריך לעשותם חברים. הרי הוא רדף אחריו כל, הרבה הרבה שנים במטרה להרוג אותו. דואג אדומי חיפש את כל הדרכים שבעולם להרוג את דוד המלך. איך תעשה אותם חברים? יש פירוש מאוד עמוק בדבר הזה. שעתיד הקדוש ברוך הוא לגלות לכל עם ישראל, לעתיד לבוא, מקום כזה של שכל ודעת כזה, שאז אנחנו נבין איך כל מה שהיה לנו, כל מה שעבר עלינו, מהדבר הקטן ביותר עד הדבר הגדול ביותר, כולל מה שביזו אותנו, וחלקו עלינו, וציירו אותנו, הכל הכל, יש מקום כזה שהקדוש ברוך הוא אמר לנו, תראו איך הכל לטובה ואני עשיתי את הכל. ברגע שנגיע להשגה הזאת, כבר לא יהיה שום טענה כנגד, לאף אחד לא יהיה שום טענה לאף אחד. מדוע? כי הקדוש ברוך הוא ירא קודם כל תדעו לכם מה שביזו אותך ורדפו אותך, זה קודם כל תדע שזה אני עשיתי את זה. למה זה? ולמה עשיתי את זה? לטובתך הנצחית. אתה זכית לכל מה שזכית כתוצאה מזה. ואז האדם יהיה כל כך בשמחה ממה שקרה, שהתגלה כזה דעת, האדם יהיה כזה בשמחה, שאז לא יהיה שום הקפדה, אפילו הקטנה ביותר, ככות השרה בין שום נשמה יהודית. אז זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר למלאכים, עלי לעשותם רעים, שזה בעזרת השם, לעתיד לבוא, יהיה כזה בחינה שעד, שכולנו נשיג שלא קרה לנו מעולם, מעולם, לא בגלגול הזה, לא בגלגול אחר ולא בשום מקום, שום דבר רע לא קרה לנו, אלא גם מה שנראה לנו עכשיו כרע, זה רק טוב. אז מה, יש כזה דבר, אז מה, מה אנחנו צריכים לעשות עם זה עכשיו? אז אומר רבנו, הלוואות. מה זה הלוואה? הלוואה שבן אדם בא לבנק, אומר לבנק, אני צריך מאה אלף שקל, אין לי את המאה אלף שקל הזה, תלווה לי, אני כבר אנסה הסכם איך אני אחזיר לך את זה. למרות שהיום זה כל אחד לוקח הלוואה, הוא לא רואה שהוא צריך להחזיר את זה, זה לא, זה כזה דור חדש, זה הסוגות חדשות היום בדור שלנו. אבל בדרך כלל הלוואה, על פי התורה צריך להחזיר הלוואה. ככה זה על פי התורה על כל פנים. אז הכסף הוא לא שלו, אבל הוא מקבל את זה עכשיו. אומר רבנו, <תלווה>, תלווה מהדעת שתהיה לעתיד לבוא. מה הכוונה? הרי לעתיד לבוא אתה תשמח מהכל. אתה תגיד תודה על הכל, לא תקפיד על אף אחד, והכל אתה תראה שהכל היה לטובה. תלווה לעכשיו קצת מהשמחה שאתה תשמח לעתיד לבוא. תיקח קצת משמה. אבל גם אם אתה תהיה בשמחה גם זה הלוואה שאחר כך היא מתבטלת. אתה לא צריך להחזיר את זה גם. ואחר כך נהפוך הוא. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא רוצה שנתחבר עם המקום הזה, גם עכשיו שנתחבר עם המקום הזה שבאמת הכל לטובה ומה אני צריך להקפיד עליו מה הוא עשה לי הוא או, ביזה אותי כן למה הוא ביזה אותי כדי שאני אעלה כמה קומות במעלית במקום ללכת ברגל כי כל ביזיון אדם עולה למעלה במעלית מה ההבדל אם מבזים בן אדם אם לא מבזים בן אדם בעצם מגיעים לאותו מקום אנחנו כל יום צריכים לטפס מאה קומות. זה העבודה היומי, היומיומית שלנו יש שתי אפשרויות יש אפשרות לעלות במדרגות יש אפשרות לעלות במעלית שמעתי מהרב ברלנד שליטה הוא אמר למה לך לטפס במדרגות? אתה רוצה, תטפס קומה אחת, חמש קומות, אבל מאה קומות, למה? כנס למעלית תעלה. טוב, איך, איך, איך אפשר להיכנס למעלית? הרב אמר, רק תשתוק על ביזיונות שמבזים אותך. כל פעם שמבזים אותך ואתה שותק, מכניסים אותך למעלית, אתה עולה לקומה מאה. ישר. זה, אם אתה לא שותק, אין בעיה, זכותך, אתה לא חייב לשתוק. תלך תטפס במדרגות לקומה מאה. פשוט חוסכים את הדרך, ביזיונות חוסכים את הדרך. אז ה... זה לדעת עיקר, עיקר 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 המתקת הדינים זה היום בדורות שלנו שאדם מקבל באהבה את מה שעושים לו ושותק לביזיונות זה ההצלחה הכי גדולה של האדם בדבר, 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 בנקודה הזאת, אז, ה, אז ה, ברגע שאנחנו מלווים יודעים את זה אנחנו מתחברים עם, ה, עם המקום הזה אז אנחנו זוכים לתקן זה עוד יסוד גדול מאוד בתיקון של בין אדם לחברו כי מה, מה, מה אני אקפיד עליו? מה, בגלל שהוא שליח של הקדוש ברוך הוא? לעזור לי, לעלות מהר, לתקן את עצמי מהר, מה, אז אני צריך לכעוס עליו? וברגע שאדם יודע את זה, אז הקדוש ברוך הוא אומר, אומר לו, עכשיו הסתכלת בחוכמה העליונה. מה, מתי נקרא אדם חכם? זה כתוב במזור הקדוש. בשעה שאדם אומר, השם אמר לו כלל. כמו שדוד המלך אמר, השם אמר לו כלל, באותו רגע מסתכל בחוכמה עליונה. אז זו הבנה מאוד מאוד גדולה שצריך להלוות ממנה. יהיה זמן שאנחנו נשב עם החבר ועל כיסא נצא לשדה, גם יש, שיבוא משיח גם נצא לשדה. נלך, נהיה בבית ה... נקריב קורבנות את המקדש, אחרי זה נעשה התבודדות, אלך עם כיסאות מתקפלים לשדה. אז אנחנו הולכים עם חברים, לפני ההתבודדות נשב, ואנחנו נגיד, רובל יגיד לי שוב, אתה זוכר, חמש שנים לפני שהמשיח בא, אתה זוכר שהיה לי איזה בעיה ואיזה צער הייתי? שמעון יגיד לו כן רובי אני זוכר ואז הם יצחקו אתה זוכר איך הייתי בעצבות אז ואז יהיה צחוק גדול מאוד מהדבר הזה איפה זה כתוב אז ימלא שחיק פינו ולשוננו רעידה אז נשיר על כל מה שעובר עלינו עכשיו יהיה לנו שירה מכל מה שעובר עלינו עכשיו צחוק באיזה שירה אז זה, זה מה שאומר הפרי הארץ שהלל אמר לו מה ששנוא עליך אל תעשה תעבוד על הנקודה שבין אדם לחברו עכשיו מכאן ואילך פרי הארץ מתחיל לפרש את זה יותר לעומק הדבר, את כל, ה, את כל מאמר, את ה, מה שאמרנו עכשיו הוא נכנס לעומק הדבר. ואומר ככה, אומר שהלל אמר גם לגר, תדע לך הכל בידי שמיים חוץ מיד שמיים, כי אין כוח באדם לעשות שום דבר בעולם הזה. אם אדם מצליח לעשות, הוא צריך לדעת, אנחנו צריכים לדעת, הקדוש ברוך הוא עזר לנו לעשות את הדבר הזה, בכל דבר, בכל תחום. מה, מה ניתן בידיים שלנו? אומר הלל, כמו שכתוב בגמרא, הכל בידי שמיים, חוץ מירת שמיים. רק תתחזק בירת שמיים. מה זה נקרא ירת שמיים? ירת שמיים זה, אני מאמין שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, ברא אותנו, מנהיג את העולם, ואני מבקש ממנו, סייתא דשמיא. זה נקרא ירת שמיים. מבקש מהקדוש ברוך הוא סייתא דשמיא. אז זה אומר, באמת, חוץ מזה, תדע לך, כל מה שקורה לך, כל מה שאתה מצליח, אתה החכם הכי גדול, מוכשר הכי גדול, הופך את העולמות. ברוך השם, לטובה, אבל תדע לך זה הכל סייעתא דשמיא. וכעת כמה הוא מביא את מאמר חז"ל בש במדרש, שהחז"ל שה אומרים שאלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו אינו יכול לו, והקדוש ברוך הוא אומר מה הוא אומר לנו? פיתחו לי כפיתחו, כחודו של מחט ואפתח לכם כפיתחו של אולם. מה הכוונה? חוד של מחט אנחנו יודעים מה זה, כמה, מה הגודל של חוד של מחט? מחצי מילימטר לחצי מילימטר? מה זה פתחו של אולם? הכוונה אולם בבית המקדש. המידות של האולם, הפתח של האולם היה עשר אמות על עשרים אמה גובה. מה זה? בוא נעשה חשבון. עשר אמות זה חמש מטר. חמש מטר על עשר מטר. זה, זה היה המידות של האולם. אני אשאל שאלה, כמה חוד של מחט נכנס במסגרת כזאת, בשטח של חמש מטר על עשר מטר? אי אפשר בכלל לספור את זה. זה, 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 זה מיליונים. לאחות של מחן נכנס ב, בכזה שטע. אמר, מה, מה חז"ל אמרו? כל מה שהקדוש ברוך הוא אומר, תעשו לי את המילימטר הזה ואני אפתח לכם כפתחו של אולם. ומה זה המילימטר הזה? השם תעזור לי, אני רוצה אותך, אני רוצה להתקרב אליך, אני לא יכול, תעזור לי, לא להתייאש מזה. כל הזמן להגיד לקדוש ברוך הוא, תעז, תע, רק תעזור לי, זה הכל. לא, הוא עוד לא עוזר לך? בסדר, אז הוא רוצה עוד כמה פעמים. הוא עכשיו בינתיים מקבל שעשועים למעלה מזה שאתה מבקש ממנו. אבל תדע לך, אתה תבקש ותהיה, לא תתייאש. אז תדע לך שהקדוש ברוך הוא יהפוך לך את כל החיים זה, זה יסוד מאוד מאוד גדול אני חייב לספר לכם סיפור יש איזה יהודי שיצא לי לפני כמה שנים להכיר אותו ואני אגיד משהו לא בכלל לא ממש לא בלשון גוזמה זה, זה, זה ודאי שהוא ראייה שיש חמישים אלף שערי טומאה ולא חמישים שערי טומאה הוא ודאי ראייה לדבר הזה זה בכלל משהו הזוי איפה שהוא נמצא זה... אחת לארבעה חמישה חודשים, הוא היה מתקשר אליי, אומר לי מה אני עושה, מה אני עושה? אמר לי, מה, מה אני יכול להגיד לבן אדם כזה? שבוי לגמרי, באמת שבוי לגמרי, בדברים הכי הכי קיצוניים וחריפים שיכולים להדע, לעלות על הדעת בכלל. ו, ו, אבל כואב לו לא שהוא נמצא במקום הזה. אמרתי לו, לא, תשמע, אל, ת, אל תתבלבל, אתה באמת לא יכול לצאת מהמקום מה הזה, אבל דבר עם השם, תגיד לו, אל תתייאש, ככה זה שלוש ארבע שנים אחרונות, אני מדבר איתו ה... אולי פעמיים שלוש בשנה, שיחת טלפון של ח, חמש, בין חמש לשבע דקות ואומר לו אל תתייאש, דבר עם השם ואל תתייאש. שבוע שעבר, שבוע שעבר אה, ניגשה לה איזה אישה מאוד צנועה וזה, והיא ביקשה ממני שאני אברך אותה ואת בעלה, בירכתי, עכשיו היא אומרת לי את השמות, שאני בכלל לא קישרתי, פתאום אני, פתאום אני קולט שהשם שהיא אומרת לי זה, זה הבחור הזה שאני מדבר איתו, אז אני שואל אותה, תגידי רגע, זה זה? זה היא אומרת לי כן הנה הוא פה הוא התבייש לגשת אליי אני ניגש אליו אני רואה זוג צעיר ברוך השם הוא לבוש באיזה בגדים חולצה לבנה בכנסה עם שחורות כיפה עובד בחנות אישה ב... אני רוצה להגיד לכם כמעט בכיתי ש... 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 ששמעתי את זה אמר, אמרתי להם אני לומד מפה מה זה אין שום ייאוש בעולם כלל אבל אדם הזה יצא מהכל לגמרי לדעת השם לאורך ימים ושנים וזה נראה ככה וזה כבר יש להם אני לא ידעתי אפילו כשאני לא דיברתי על זה איזה שנה כבר התחתנו יש להם תינוקת וכן הלאה והוא עובד בחנות הוא מנהל חנות משהו לא... זה... מי שמכיר את הסיפור זה כמו דמיון כזה סיפור מהמדע הדמיוני הסיפור הזה אבל למד... למדתי מפה איזה יסוד עצום מה זה הקדוש ברוך הוא לא עוזב יהודי לא, זה לא משנה, עובר ועובר, על כל אחד עובר. דבר איתו, תבקש ממנו, תגיד לו שאתה רוצה להתקרב אליו ולא מתייאש ממנו, זה ודאי שזה יהיה עזרה. אז הוא אומר, זה פיתחו לי, זה מה שאומרים חז"ל, פיתחו לי, כחודו של מחט, הפתר לכם כפיתחו של אולם. אז הוא אומר ככה, ובשביל התערות התערותא דלתתא, ההתעוררות הזאת לדבר איתו, לבקש ממנו, ארובות השמיים נפתחים בפרץ מים רבים, לא יוכלו לכבות את האהבה. זה הקדוש ברוך הוא מבטיח לנו אני אפתח לכם רק למה למה עכשיו זה לוקח כל כך הרבה זמן מכיוון שאנחנו בעקבותא דמשיחא לפני הגאולה עכשיו שנפתח זה כבר צריך להיפתח כבר בית המקדש השלישי כבר חיי נצח לכן זה לוקח זמן אבל זה ודאי ייפתח אבל פה עכשיו הוא אומר פרי הארץ דבר שפה זה למעשה פה כבר נח... מתחיל להיכנס לתוך התורה שלו וכל אחד לפום שיעורי דילה, ולאו כל אפין שווין. זה צריך להבין מה אומר פה. מה, מה פרי הארץ אומר. אומר פרי הארץ, יש שני יהודים, ראובן ושמעון, וגלוי וידוע לפני הקדוש ברוך הוא, ששניהם בוחרים בטוב ורוצים את האמת ואת הטוב, בדיוק אותו דבר. יודע תעלומות, מעיד על זה. שראובן ושמעון, שניהם רוצים בדיוק את אותו דבר. אומר, אבל תדע לך, מה שראובן יקבל... לא, זה לא מה ששמעון יקבל. למה? יכול להיות שצירוב הזה ייפתח ארובות השמיים ושפע והוא יעלה מעלה מעלה ויצליח גם ברוחניות, גם בגשמיות. הוא יעלה מעלה מעלה ושמעון והוא רחום מחפה רעבון מה יעבור על שמעון? הסתובב ברחובות בקושי ידע איך קוראים לו, לא כל יום הוא יודע איך קוראים לו, תלוי זה באיזה שעה ארוכה בבוקר, באיזה, מה היו החלומות שלו באותו לילה. יש בקרים שהוא לא זוכר איך קוראים לו, עובר עליו. על זה. ואומר פרי הארץ דבר פלא והקדוש ברוך הוא מעיד המעיד ראובן ושמעון בחרו אותו דבר ולאו כל הפין שווין ולא כל ההנהגות כלפי הבני אדם שווים אומר פרי הארץ בעצמו מיד שואל את השאלה הזאת ואם תאמר וכי משוא פנים יש בדבר מה זה פרוטקציה? מה יש לראובן איזה פרוטקציה? אומר פרי הארץ הם הדברים שהוא מופלא ומכוסה ממך ועל זה הגמרא אומרת בעד ייכב שנה רחמנה למה לך מה הכוונה? קו שנה רחמנה נסתרות הקדוש ברוך הוא, נסתרות הנהגת הקדוש ברוך הוא. למה לך? אל תתעסק עם זה. אלא תזרוק את השכל, תבין, אני לא מבין כלום. אני יודע שראובן לא בחר יותר ממני. אני לא, לא פחות, אבל לא יותר ממני. אני יודע, אני מכיר אותו, אנחנו חברים, גדלנו ביחד, הרבה שיחות היה לנו, אני יודע שהוא כמוני, כמוני בדיוק. למה הוא כבר עוד מעט גדול הדור? ואני עוד מסתובב ברחובות, אני לא יודע בכלל איפה המקום שלי, אני לא יודע בכלל איפה אני חי בעולם. מה, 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 איך זה יכול להיות כזה דבר? אומר, אומר פרי ארץ, קודם כל תדע לך שיש כזה דבר. קודם כל תדע, יש כזה דבר. אומר, אבל, הדבר הראשון, דבר ראשון אומר, יש כזה דבר שנקרא, קו שנה דרחמנה, נסתרות הנהגת השם, וצריך לדעת, לא כל דבר אנחנו מבינים בהנהגת השם. צריך לדעת את היסוד הזה. זה, יש דברים שהקדוש ברוך הוא לכתחילה מסתיר את זה מאיתנו, מדעתנו. הוא אומר, ומי יודע רוח בני אדם עולים למעלה קל כנשר ויש רוח האדם כבהמה יורדים למטה למטה בעמקי הקליפות רחמנא ליצלן. ולא בגלל שזה שעלה למעלה בחר או השתדל יותר מזה שיורד למטה. הקדוש ברוך הוא מעיד, אומר פרי ארץ, מעיד שניהם בחרו אותו דבר אני רוצה שאחד יעלה מעלה מעלה ואחד ירד למטה מטה. איך זה יכול להיות כזה דבר? אז אומר, קודם כל פרי הארץ אמרנו יסוד ראשון, אל תקשה קושיות, כי אנחנו לא אמורים להבין את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו ביתגליה וביתקסיה. יש דברים שאנחנו יודעים, יש דברים שאנחנו לא יודעים. לא כל דבר אנחנו, לא כל דבר אנחנו יודעים. יש ספר שנקרא, ספר הדעה של בעל הלשן שבו והחלמה. הוא אומר שם הלשן שבו והחלמה זה מאוד מעניין שהוא היה תלמיד של הגאון מווילנה אבל יש שם דיבורים בספר הזה שזה כמעט נראה אה, מלכ... נלקח מליקוטי הלכות הדיבורים שם אז אומר אבל יש שם שבו בהחלמה אומר ככה אומר לכתחילה יש נשמות שהקדוש ברוך הוא הביא אותם לעולם הזה שיהיו עוסקים בלשים יהלומים בכתר של המלך הם יושבים בארמון המלך והם ושמים יהלומים בכתר של, ה... של המלך מה הכוונה? זה משל. מה זה הנמשל? הנמשל הם בתורה, הם בקדושה, הם צדיקים גדולים מאוד, הולך להם ברוחניות. ויש נשמות שהקדוש ברוך הוא ייעד אותם, נתן להם תפקיד, להיות גורפי ביבים. ככה הוא אומר. מה זה גורפי ביבים? הקדוש ברוך הוא ישלח אותם למידות לא טובות, לתאוות העולם הזה, והם יצעקו אליו, יתברברו בזה, אין סוף סיבובים יעברו בזה, ורצונו של הקדוש ברוך הוא שהם יהיו גורפי ביבים. ככה אומר, אומר הבעל על השם שלו והחלמה. אומר, מה הניסיון? מה הניסיון הכי גדול של אדם שהוא גורף ביבין? הגורף ביבין, הכוונה, זה לשון משל. כוונה שהגדוש ברוך הוא נותן לו עבודה קשה בעולם הזה. תאוות, שיגעונות, דמיונות, ובכלל, לרוב מה שעובר עליו, לפעמים הוא בכלל שוכח את השם שלו, הוא לא, הוא, לפעמים יש כאלה אנשים שכבר לא יודעים איפה הם גרים, את הכתובת שלהם שוכחים, לרוב מה שעובר, מה, לרוב מה שעובר עליהם. אז אומר, אומר הבעל השם שלו והחלמה, מה הניסיון הכי גדול? שאדם שיש לו כזה תפקיד בעולם הזה, מה הניסיון הכי גדול? הוא אומר לא להתרעם על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. תקבל באהבה את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. זה הניסיון הכי גדול של, ה, של האדם. אומר שם מיד, הוא אומר, אבל תדע לך, הקדוש ברוך הוא לא מקפח שכר של בריאה ולעתיד לבוא לפום צרא אגרא. על זה שאתה הצטע, מצטער בכזה עבודה, תדע לך, שכר גדול מחכה לך על הדבר הזה. זה לא פשוט, זה לא פשוט. אבל עכשיו, בזמן הזה, אדם צריך, צריך לשמוח ב, ב, ל, ל, כמה שיכול, זה מלחמה, זה עבודה. לא לבוא בטענה לקדוש ברוך הוא, למה אתה עושה איתי כזה דבר? אני יודע שאני רוצה להיות, ל, להיות תלמיד חכם, צדיק, אני רוצה ללמוד, אני רוצה, לא, רוצה ב, לא רוצה להסתובב בעולם הזה בכאלה דמיונות ושטויות, ואני מסתובב ימינה, שמאלה, כמו שאני יודע איך קוראים לי. רוצה להיות בן אדם שפוי. תן לי לשבת, להתפלל ותיקי, לשבת ללמוד תורה, יפתח לה לעמוכין בתורה, אז זה מה שאני רוצה, ולא הולך לו. אז האדם יכול להגיע למצב שהוא בא בתלונה, מתרעם על הקדוש ברוך הוא, או שהוא רוצה גם בעולם הזה להצליח, בטוב, בדרכים טובות, שום דבר לא הולך. אז זה ניסיון מאוד גדול. אומר, אבל תדע לך, אם אתה רואה כזה בן אדם, אומר פרי ארץ, תיזהר מאוד מאוד לא לדון אותו. לקו חובה. תיזהר מאוד. ועל זה אומר, אז זה כתוב שחז"ל אמרו, אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו. כי מה אתה יודע? אתה רואה בן אדם מבולבל, עובר עליו מה שעובר עליו. אתה יודע למה זה קורה לו? אתה יודע בכלל, אתה יודע את השורש נשמה שלו, באדם הראשון, אתה יודע את כל הגלגולים שלו, אתה יודע איזה יצר רער הקדוש ברוך הוא נתן לו. אומר פרי ארץ ככה, ותדע לך שאם היו לוקחים צדיק גמור ונותנים לו את הניסיונות של הבן אדם הזה, הוא היה עושה פי אלף עבירות ממנו. כמה שאסור לדון רק לכף חובה אף בן אדם בעולם כי אתה לא יודע בכלל מה הניסיונות שלו אתה יודע מה עובר עליו? זה, מי יודע תגיד, אם אתה רואה שהוא עובר עליו כאלה דברים ועליך לא אתה יודע מה צריך לעשות? צריך להגיד לקדוש ברוך הוא אבא אני אומר לך אין סוף תודה שאתה לא נותן לי את הניסיונות של הבן אדם הזה למה אם היית נותן לי את הניסיון של הבן אדם הזה אני יודע מה הייתי עושה, אני הייתי שורף את העולם, הוא, הוא, הוא שורף רק שליש עולם, אני הייתי שורף את כל העולם בשיגעונות שלי, זה תודה רבה בכלל שאתה לא מעמיד אותי בדבר הזה. ואומר, מסביר, ממשיך פרי הארץ ואומר שזה סודות ההנהגה ורוצה הקדוש ברוך הוא בהתגלות אלוקותו גם שם במקום הקליפות ולקדוש לקדש שמו ברבים שהם הקליפות מה שאין כן אתה לא כן השם אלוקיך עמך נתן לך רחמים אהבתו ויראתו על פניך יש פה הוא רומז לנו רמז זה אגרופי ביבים שהבעל ש... העלש ה... של שבו והחלמה הזכיר מה הכוונה? לפעמים הקדוש ברוך הוא רוצה שיהודי ירד לעולם הזה לשגעונות של העולם הזה למה? כי הוא יודע הבן אדם הזה י... יעבור עליו מה שיעבור עליו אבל מה? הוא יצעק אליי הוא ירצה להתקרב אליו, הוא יאמין בי בשיגונות הכי גדולים זה, ואז הוא מגלה את האמונה ואת מלכות השם במקומות הכי נמוכים זה העבודה הכי קשה לעשות את הדבר הזה זה נקרא לגלות הלקוטו במקום הרבים, במקום הקליפות זה לפעמים, יש, יש יהודי, היום הוא ברור השם, הוא רב, רב חשוב לפני חמש עשרה שנה הוא בא, הוא בא אליי אז הוא אמר לי, תשמע יש לי שאלה אליך אמרתי לו, מה השאלה? אז הוא אמר לי, תראה, אנחנו ברוך השם, אז הם היו בחורים צעירים, אז הוא אמר לי, תראה, אנחנו חזרנו בתשובה, זה האמת, אנחנו לומדים תורה, אבל ליל שישי, ליל שישי זה קבע יום חמישי בלילה, ליל שישי, לא ליל שבת, ליל שישי. יש לנו קביעות של כבר כמה שנים, יש מועדון שאנחנו הולכים אליו, אנחנו הולכים אליו שם בצניעות, אמרתי לו איזה צניעות יש במועדון, הוא אומר אנחנו שומרים את העיניים, טוב בסדר, שומרים את העיניים, אחר כך אמרתי לו זה כנראה תיקון ליל שישי זה <laughs> המועדון הזה, <laughs> אז <laughs> הוא בא ושאל, הוא שאל אותי שאלה, שאל אותי שאלה, אמר לי תגיד, אנחנו מסתדרים הם קמה קבוצה של בעלי תשובה והם מסתדרים במועדון הזה, אין להם שום בעיה. שרואים את העיניים, הם רוקדים, אז הם לא מסתכלים, הכל בסדר, אז רק בעיה אחת הם לא יצליחו לפתור. מה הבעיה שהם לא יצליחו לפתור? זה איך מברכים על הבירה, שאמרתי להם, אז תבואו עם כובע, לא, אי אפשר לבוא לשם, אמרתי, טוב, תבוא עם כובע קסקט, הם אומרים, לא, זה לא מקובל, לא, הפתרון הזה לא הצליח, לא מצאנו איך שהם ילכו עם כיפה במועדון. אז איך מברכים? אז אמרתי, אני אמרתי, בלב שלי אמרתי, תראה איזה נודניקים יש פה, איזה מין שאלות הם שואלים אותי. אז אמרתי, ככה, שימו את היד על הראש ותברכו. אז מה הם אמרו לי? אמרו לי, מה, תגיד, אתה רב? מה, אתה לא יודע שזה לא תופס? זה לא נקרא כיסוי, כי זה היד שלך, זה לא כיסוי. אז לא יודעים, אתם כאלה תלמידי חכמים, אז תגידו לי, מה הפתרון? אז הם אמרו לי, מה זה כאלה? מה הכוונה? כתוב בשולחן ערוך, שאם יש לך שרוול ארוך ואתה שם את היד עם השרוול, אז השרוול כן נקרא כיסו אבל ככה סתם אתה אומר לנו יד, אני, אני ידעתי את זה אבל הבנתי, רציתי להיפטר מהם, <laughs> איזה מישהו לא יודע, אתם שואלים אותי, <laughs> אז אמרתי להם, טוב אתם כאלה תלמידי חכמים, אז uh, תלכו עם השבול, תבואו עם uh, חולצה ארוכה, אז ככה חשבו חשבו, אמרו, טוב, טוב עם חולצה ארוכה אפשר לבוא למועדון, זה, זה, לא, יש כאלה שבאים עם חולצה ארוכה, אפילו אם זה קיץ, אפשר לבוא עם חולצת בד ארוכה, זה לא סתירה, ברוך השם מצאנו את זה, מצאנו את הפתרון ההלכתי. זה, אחר כך אמרתי להם, עברו, עבר זמן, ברוך השם, אנחנו נזכרים בזה ומחייכים על הסיפור הזה, אז עבר זמן, אז אמרתי להם, תראו, אני רוצה להגיד לכם, אני, לדעתי אמרתי להם, אני לא שאני אומר את זה בוודאות מידיעה, אבל אני אומרת איזה סברה, שמבריאת העולם עוד לא היו כאלה שאלות. <laughs> איך מברכים במועדון שאי אפשר לבוא לשם עם כיפה או עם כובע, זה כנראה, גם בזמן בית המקדש, והתנאים עוד לא היו כאלה שאלות. זה שאלות של הדור האחרון. מה זה? חפץ, זה מה שאומר פרי ארץ. חפץ, הקדוש ברוך הוא, בהתגלות אלוקותו, גם במקום הזה. הוא רוצה שיהודי יתלבט ויתחבט איך מברכים שהכל נהיה בדברו במקום כזה. אז לכן, אומר פרי ארץ, קודם כל תדע. זה יסוד הראשון של התורה. אומר פרי ארץ, תדע לך. מה שאתה רואה, יש אנשים שעולים מעלה-מעלה, יש אנשים שיודעים מטה-מטה. אתה, אתה לא יודע באמת מה זה בחר ומה זה בחר ואז הוא הסביר לנו את היסוד הזה שכתוב הרבה בספרים יש נשמות שצריך מתיקונם ותפקידם בעולם לעשות יהלומים לכתר של המלך ויש נשמות שהעבודה שהתפ... שלהם זה להיות גורפי, ב... גורפי ביבים לכן דבר ראשון זה לא להסתכל בעין של הקפדה או גדלות על אף יהודי שבעולם תדע לך אתה יכול להיות תהיה במקום שלו אתה תהיה פי אלף תעשה עבירות ממנו לא נתנו לך את היצר הרע הזה אומר אומר עכשיו פרי ארץ מוסיף לכן עיקר ושורש הכל שאין ביכולת האדם בעצמו לעשות שום מעשה וחשבון ומצוות ומעשים טובים ולהידבר בדרכי השם יתברך כי אם על ידי הבורא יתברך רק הוא יכול לעזור לך בזה כי הוא בורא מורה אש אהבתו ויראתו על פניו ואם יאמר לך לא חפצתי לא יועיל שום דבר יהיה גדול בכלל יותר חסייתא דשמאל לא יעזור שום דבר. לכן, מה צריך לעשות? מה צריך לעשות? אומר, אומר הפרי הארץ, שני יסודות מאוד גדולים שמשם בעצם תמיד צריכים ללוות אותנו שני היסודות האלה. לכן לא תיכון העבודה לאלוקים כי אם אחר סידור שפחו של מקום והסתכלות זיכרון מיעוט ערך עצמו ועומק שפלותו. איך האדם קרוץ מחומר גשם עכור עפר מן האדמה בעיניו לא יראה ובאוזניו לא ישמע ובלבו להבין כי אם אלוהים עשה זאת היום. זה נסביר קצת את שני היסודות האלה, מה שאומר פרי ארץ. אומר פרי ארץ, היסוד הראשון זה נקרא סידור שבחו של מקום. מה הכוונה? שכל אדם צריך כל יום שיהיה לו לפחות כמה דקות, אפשר יותר, אבל לפחות כמה דקות כל יום, האדם צריך להסתכל בחסדים שהקדוש ברוך הוא כל הזמן נושא איתו. האדם חייב לזכור לא מגיע לאף אחד מאיתנו שום דבר אם יעשו איתנו חשבון ב על מה שנותנים לנו ומה שאנחנו עושים ומה שעשינו אנחנו נראה שנותנים לנו פה ברביעות, ברביעות גדולות מאוד ובפרט שאנחנו שטותניקים כאלה כל שנייה יש לנו איזה שטות אחרת ומי יודע כמה כמה טעויות אנחנו עושים ואתה רואה הקדוש ברוך הוא נותן נותן ונותן האדם חייב לסדר שבחו של מקום הכוונה שהאדם חייב לה, לשים ב, ביסוד הדעת, ביסוד ההבנה, המחשבה של האדם זה לראות כמה הקדוש ברוך הוא נותן לו. איך, איך עושים את הדבר הזה? תתחיל בדברים קטנים. קודם כל, אתה גר בבית, יש לך בית לגור, יש לך מיטה, מקרר, יש לך את זה? כדאי לראות פעם איזה סרט, איזה סרטון, מי שקצת רואה, רואה סרטונים, כדאי לראות פעם סרטון של הומלסים. ולפני כמה שנים הייתי בלוס אנג'לס לקחו אותי לשכונה של הומלוסים זה אי אפשר בכלל לתאר אתה רואה בני אדם חיים כמו חיות נראים כמו חיות מתרחצים שם במים שזורמים בכביש ממש ככה זה, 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 זה מזעזע לראות את הדבר הזה אתה רואה אנשים מגודלים ציפורניים שערות חצי אנשי המערה חצי חיות חצי בני אדם משהו כזה שילוב כזה מאות אם לא אלפים יש שם באזור של, של, של הכל זה לא פשוט שאדם ישוב, זה לא, זה לא פשוט, הקדוש, תראה איך הקדוש ברוך הוא נותן, נותן לנו בית, נותן לנו משפחה, נותן לנו חברים, אחר כך כל שכן, יש עוד דברים, יש אוכל ברוך השם, לא סובלים חרפת רעב, וכן הלאה, וברוחניות, אדם היום בדור שלנו הולך עם כיפה, צריך כל רבע שעה לשים את היד על הראש, לזכור שיש לו כיפה, להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, זה לא פשוט היום ללכת עם כיפה, אז צריך להבין, זה מתנת חינם. על, במקום ללכת עם כיפה יכול להיות שהיית הולך עם איזה מצחייה כזאת, באולולולו, באוואי לחפש על החוף, שזה, לחפש על החוף אגוזים יש יהודי שלא היה לו את כל השיגונות בעולם בדור שלנו יש אחד שלא ראה איך שהוא כובש את כל כדור הארץ בשיגונות הכי גדולים זה, סיפרתי לפני כמה זמן בא אל היהודי, אמר לי, תגיד, היית פעם במיאמי? אמרתי לו, כן. אמר לי, אתה מכיר שכונה שנקראת שם אבנטורה? אמרתי לו, כן, זו שכונה מאוד יפה במיאמי. זה כמו ציור. זה בגשמיות, זה אחד המקומות הכי יפים בעולם, אבל צריך לדעת, יש שם אולי ארבע, חמש מולקולות של רוחניות. ויש שם כמה יהודים שלומדים תורה והם משתמשים במולקולות האלה. חוץ מזה, אין שם רוחניות בכלל. האדם מרגיש מחנק. ישראלי מגיע לשם, מרגיש כאילו שמו לו את הידיים פה על הגרון וחונק אז אמר לי אתה מכיר את הכיכר המרכזית של ונטורה? אמרתי לו כן. אז אמר לי תראה אני אשאל אותך שאלה על הכיכר בוונטורה. אמרתי לו טוב תשאל אם אני אדע אני אענה לך. הוא מספר לי ככה הוא איש עסקים משפחה אני מכיר את המשפחה שלהם איש עסקים ברוך השם מאוד מצליח שמה אומר כל יום חמש שש אני חוזר מהעבודה חצי שעה מתרחץ נח זה קביעות שש וחצי שבע מרצת הספורט למועדון. הוא אומר קביעות ואתה יודעים, יהודי הוא מסור, הוא, הוא עושה מסירות נפש של כאלה דברים. עושה במסירות נפש. הוא אומר, יום אחד אני נוסע, כמו כל ערב, אומר, אני מגיע לכיכר בוונטורה, ככה הוא מספר לי. הוא אומר אני עושה שם סיבוב, חוזר הביתה, חוזר בתשובה וחוזר לארץ. הוא אומר לי, תגיד לי, מה קרה בכיכר בוונטורה? <laughs> <laughs> אמרתי לו, זה, אמרתי לו, איך שהוא שאל אותי, אמרתי לו, זה נקרא סודה א', הוא אמר לי, מה זה קשור ל לא� אמר, אמרתי לו, א', זה פלא. זה שאתה חזרת בתשובה זה פלא, זה התשובה. <תק> <תק> זה פלא, כל אחד שחזר בתשובה זה פלא. אבל בדור שלנו אדם הכיר את הקדוש ברוך הוא, תשים לב זה הדבר הכי לא הגיוני שאתה תכיר את הקדוש ברוך הוא, שתתקרב אליו. אתה בכלל, מה, מה תכננת? לעשות, להקים, יש לי חבר טוב, הוא היה בדרך להקים רשת הברחת סמים בכל אירופה. זה חזר בתשובה, היום יושב, לומד ברוך השם, יום ולילה. מה זה, זה, זה הרי פלא גדול, זה פלא עליון, איך משם הגעת לפה? איך בכלל עשית את הדרך הזאת? אבל זה, הנקודה הזאת, למה, למה אמרנו את זה? אומר פרי הארץ לסדר שבחו של מקום. תראה את החסדים שהקדוש ברוך הוא עושה איתך. אין פה שום דבר מובן מאליו, שום דבר לא פשוט בדבר הזה. תודה, תגיד לקדוש ברוך הוא תודה. זה נקודה אחת. אחר כך אומר פרי הארץ, אבל יש עוד יסוד, והיסוד הזה צריך להתבונן בו ולהבין אותו. נקרא מה שהוא אומר הסתכלות ולזכור מיעוט ערך עצמו ועומק שפלותו איך האדם קרוץ מחומר גשם זה הדבר הזה הוא, זה, דבר, זה יסוד ידוע אצל פרי הארץ היה בירושלים בדור הקודם צדיק מאוד גדול קראו לו רב אושר הוא היה לומד הרבה את הספר הזה היה, על הנקודה הזאת הוא היה מדבר הרבה להסתכל במיעוט ערך עצמו מה הכוונה האדם צריך ללמוד ולהסתכל איזה יצר הגדול יש לו ולהבין, כן? יש לי יצירה, ואני יכול ברגע אחד, אה, ואו, אנחנו מכפר עוון, וגם אם אתה זוכה להתעלות ברוחניות, ברוך השם, ולהתחזק, אדרבה, כל המרבה הרי זה משובח, אבל מה? אף פעם אל תשכח שאם הקדוש ברוך הוא לא מחזיק אותך, אתה... איך שיצאת מהבית כנסת, קמת שעה לפני הנץ, תאבלת במקווה, קראת חצי ספר תהילים, התפללת בנץ, רש"י, רבנו תם, לאחר מכן עמדת שולחן ערוך, עוד שיעור בגמרא, עשר בבוקר, בדרך מהבית כנסת לבית, אתה יכול להרים את הטלפון לסוכן נסיעות וב-12 להיות על מטוס לתאילנד. <laughs> תדע לך, זה האדם. <laughs> זה, זה האדם בעולם הזה. זה נקרא, שאדם יזכור איזה יצרה גדול יש לו, ושכל רגע ורגע אם הקדוש, הקדוש ברוך הוא שומר עלינו והוא רק מכפר עוון לאן אנחנו יכולים להגיע ואדם צריך לדעת את זה רק מה יש יצר רע שמשכיח את זה מאיתנו יומיים הולך לאדם טוב אז הוא כבר אומר היה פעם בהיסטוריה אני זוכר בספר ההיסטוריה כתוב שהיה פעם יצר רע בעולם הוא כבר רואה את זה כדבר היסטורי הוא כבר שוכח את זה אם שלושה ימים הולך לו טוב וביום הרביעי מישהו אומר לו גם אומר לו איזה דבר תורה וחיזק אותו ואומר לו הרב יישר כוח הוא בכלל חושב שזהו הוא כבר, אם משק שמיים שם אתה, הוא כבר בטוח שהוא זה רבי, רבי שמואל בר יוחאי, תדע לך, אל תשכח, לשנייה אחת אל תשכח, אם הקדוש ברוך הוא לא מחזיק אותך, אתה חוזר, ויותר מהר ממטוס סילון אתה חוזר בכלל לכל המקומות האלה. וזה האדם, כמובן שההתבוננות בדבר הזה, צריך להתבונן בזה במידה נכונה, לא יותר מדי להתבונן בזה, כי האדם יכול להגיע לחלישות הדעת, אלא מדי פעם ופעם להיזכר. אם הקדוש ברוך הוא לא עוזר לי אני הולך לארגן מסיבות טבע ומספק שם את כל החומרים הכי יעילים למסיבות בגרמניה ובספרד זה, זה שנייה אחת לוקח כל הדבר הזה זה קיים בתוכי שאדם ידע אבל למה למה, למה אני לא שם ברוך השם למה אני לא שם כי הקדוש ברוך הוא עוזר לי כי זה ניסים של הקדוש ברוך הוא שעוזר לי שאני לא נמצא במקום הזה והאמר, פרי הארץ אומר פה יסוד מאוד מאוד גדול אומר אומר אם האדם יודע את זה ומתבונן להכיר את היצרה שלו לאט לאט במתינות שוב לא, לא יותר מדי לא לעשות שש שעות התבודדות רק על ה, אה, איפה אני נמצא בעולם כי אדם יכול להגיע לעצבות לחלישות הדעת אלא כל יום קצת להסתכל ב, ב, במציאות האמיתית שלו ולהגיד לקדוש ברוך הוא תעזור לי תשמור עליי תציל אותי אני צריך שאתה תציל אותי אומר, אומר פרי ארץ יסוד מאוד גדול הקדוש ברוך הוא ישמור עליך הוא באמת ישמור עליך כל מה שיש לך נפילות ופתאום אתה מוצא את עצמך באיזה דמיונות למה זה? כי אתה שכחת שזה קיים בתוכך הקדוש ברוך הוא רק רוצה להזכיר לך איפה אתה נמצא אם אתה תזכור את זה לבד ותבקש מהקדוש ברוך הוא סייעתא דשמיא הקדוש ברוך הוא ישמור עליך היה יש צדיק בירושלים מאוד גדול הרבה פעמים הזכרתי אותו הרבה קיבה האדמו"ר מפריסוב וזכיתי ללמוד איתו 11 שנה את הספר הזה פרי הארץ פעם וחצי בשבוע הכוונה היה שיעור קבוע כל יום חמישי וביום ראשון אחת לשבועיים. שנים למדתי, איתו את פרי, למדתי ממנו את פרי הארץ. יום אחד רבי קליפה אמר לי, אמר לי תגיד אדם צריך לשמור את העיניים ברחוב. אמרתי לו בפשטות כן ולא את הטור, כתוב ולא את הוא אמר זה נכון, אדם צריך לשמור את העיניים ברחוב. הוא אומר אבל כשאדם שומר את העיניים ברחוב שהוא מוריד את העיניים שלא ילך עם מחשבה ה... עכשיו, אני, בגלל שאני הצדיק הכי גדול בכל האזור הזה, אני חייב לשמור את העיניים, ואני מזכה את כל השכונה פה. כל השכונה בעצם, אני ממתיק דינים מעל כל השכונה. הוא אמר, לא, את, לשמור עיניים אתה צריך לשמור את העיניים. אבל אתה צריך לדעת למה אתה חייב לשמור את העיניים? כי אתה, כל אחד על עצמו. <coughs> כי אם אני מרים את העיניים, אני ישר שורף את כל הרחוב בשיגעונות שלי. לכן אני צריך לשמור עיניים, לא בגלל שאני צדיק. כי אני צריך לשמור את העיניים כי אני הפושע הכי גדול פה ברחוב הזה זה יכול להיות שהוא לא צריך אין לו אישי גולות שלי יש זה ברגע שאני ברגע שאני לא שומע את העיניים השם מרחם אני לא יודע לאיפה זה יכול שורפים את הרחובות בדבר הזה אז אמר לי רב עקיבא דבר נפלא מאוד הוא אומר ככה האדם צריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא, בוודאי שצריך לשמור את העיניים, אבל שתדע, לא בגלל שאתה צדיק כזה גדול, בגלל שאתה פושע כזה גדול אתה צריך לשמור את העיניים, כי יש לך כזה יצר הרע, שאם אתה לא תשמור את העיניים אתה תשרוף פה, במחשבות שלך אתה יכול לשרוף פה את הרחוב, לכן יש שריפות בעולם, רק מהמחשבות שלנו יש שריפות בעולם. אז זה, זה אומר, זה מה שפרי הארץ אומר, ובאמת שאדם לומד את היסוד הזה, כמובן, זה שאמרנו קודם, צריך ללכת עם זה במתינות, כל יום כמה דקות שאדם ייזכר אם אתה רואה דבר מסוים אדרבה יש לי יצרה ואם הקדוש ברוך הוא לא עוזר לי אני הולך עכשיו, עכשיו, היום, מחר בבוקר אני כבר אהיה בתאילנד איך שאני מגיע לשם תוך שלושה ימים יש לי שלושת אלפים חמש מאות גויים תלמידים אני לומד אותם איך לעשות עבירות כי לגויים אין מוחים מתחדשים אין להם גדלות המוחים צריך יהודי עם גדלות המוחים שילמד גויים איך לעשות עבירות אז שאדם ידע אם הקדוש ברוך הוא לא עוזר לי אני יכול להיות שם בתוך 24 שעות. כשאדם לומד להתבונן בזה ומבין את הנקודה הזאת אז אני אומר פרי הארץ דבר נפלא משמיים שומרים עליך אז ישמרו עליך. מדוע? כי הקדוש ברוך הוא רוצה שלא תשכח איפה אתה נמצא ותעשה תשובה על זה ותתעורר על הדבר הזה אבל אל תיכנס לדמיונות שאין לך את הדבר הזה כי הרבה פעמים אדם ברוך השם מתחזק מתעורר אבל חצי שנה מלאך, שרף, קודש הקודשים, ופתאום בום, טע, נחיתה, צניחה, מתרסק, הוא לא מבין למה, למה מה, מה, מה קרה פה? אז, אז אומר פרי הארץ, דע לך, מה קרה? שכחת לעשות תשובה, שכחת איפה אתה נמצא. אתה חשבת שאתה כבר, כבר עברת את השלוש עשרה שנה של המערה של רבי שמעון בר יוחאי, ביטלת את כל הגוף, את כל התאוות של הגוף, אין לך שום דבר, מתוקן במידות לגמרי, שכחת ש... אתה יודע איפה אתה נמצא? אתה נמצא שבשנייה אחת אתה, אתה, אתה יכול ללכת להרוג אנשים וללמד גויים עבירות. אז אדם יודע את הדבר הזה, וכל יום כמה דקות להתבונן. הקדוש ברוך הוא אומר, אז אתה עושה תשובה, אתה מתבונן מעצמך, אני לא צריך להפיל אותך, אני לא צריך להזכיר לך. כל הנפילות זה רק להזכיר לאדם איפה הוא עדיין נמצא בעולם. אל תשכח את הדבר הזה. אז זה שני היסודות, זה אומר פרי הארץ. שני היסודות זה שאדם יודע, אדם מסדר שבחו של מקום, ויודע כל מה שהקדוש ברוך הוא נותן לי זה מתנת חינם זהו פשוט אין לי שום תשובה אני בכלל לא התכוונתי לעשות לו שום דבר לא לעבוד אותו לא לשרת אותו לא לעשות מצוות בכלל היה לי תוכניות אחרות אני כבר היה אני אסטרטג אני בניתי תוכנית לשנים איך אני נהיה מיליונר מנהל רשת סמי וכן הלאה וכן הלאה והקדוש ברוך הוא בחסדים שלו תראה לאן הוא הביא אותי הביאו אותי לאן שהביאו אותי אז תראה שזה מתנת חינם תבין יהיה? הקדוש ברוך הוא נותן לנו מתנות חינם ותראה את זה ותגיד לו תודה על הדבר הזה ואחר כך זה מי... להסתכל במיעוט ערך עצמו אומר, אומר פרי הארץ פה עכשיו יסוד עצום ונורא אומר ודע לך שזה דרכם של כל הצדיקים האמיתיים מימות עולם שתי הנקודות האלה כי ככל שהצדיק היה יותר גדול הוא יותר עבד על שתי הנקודות האלה ואז הוא ראה הצדיק אומר, אז נקרא את זה, ובשעה שתוקפו מידת אהבה לאדם, כוונה שהקדוש ברוך הוא מאיר לאדם את ההערה הרוחנית, אז הוא אומר, אין האדם יודע עד מה, וכל הון ביתו בוז יבוזו נגדה, וכולה כמי כלא חשיבה, כי בעת השם הוא, וכל מה שמתלהב יותר הוא משיג בליבו, האמיתות העניין השלום מנפשוי. נסביר קצת את המילים, זה, אמרנו זה הרמב״ם של החסידות, זה לשון קשה. אומר, אומר פרי הארץ, בשעה שהקדוש ברוך הוא מאיר את אור האהבה, את הנשמה לאדם, זה נקרא אור הנשמה, אור הדבקות, האדם רואה, הוא לא רוצה שום דבר בעולם הזה. יביאו לו עכשיו מיליארד דולר, אומר לך תפזר את זה לעניים, אל, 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 אל תקרב את זה אליי בכלל, זה רק מפריע לי, זה עושה לי הסחת דעת, זה מוריד אותי. לא רוצה בכלל, לא רוצה כסף, לא רוצה שום דבר. מדוע? כי התענוג להרגיש קרבת השם זה כל כך גדול, שמה העולם הזה בכלל מתקרב לדבר הזה אבל אומר וככל שהוא מתלהב הוא בז לכל העולם הזה כל ענייני העולם הזה הוא בז להם אבל אז זה הצדיק האמיתי וכל מה שמתלהב יותר הכוונה עולה יותר אומר משיג בליבו אמיתות העניין אשר לא מנפשו היא כי מה הוא עשה ובמה הוא יכול לעשות ככה מגודל החירות גופו וגשמיותו פה אומר הפרי הארץ דבר נורא הוא אומר הצדיק האמיתי יכול להגיע למדרגות נוראיות, דבקות נוראית, ובתוך הדבקות הזאת הוא יודע זה מתנת חינם שהקדוש ברוך הוא נתן לי. למה זה מתנת חינם? אני יודע איפה אני הייתי אתמול. אתמול, מה שלא נסעתי לתאילנד, זה רק החסלים של הקדוש ברוך הוא, אז לא נסעתי לשם. הוא, הוא חי את זה, איך הוא יודע את זה? למה הוא חי את זה כל כך, למה הוא חי את זה באמיתות, הוא אומר באמיתות הלב והנפש, הצדיק? למה הוא חי את זה באמיתות הלב והנפש? הוא אומר ככה, אומר, אומר זה, הוא אומר ככה שקודם לכן, לפני שהוא קיבל את זה, הרי הוא היה ככל האדם בעניינים הגשמיים, פעם במידות, פעם בחוץ, פעם ברחוב. כל צדיק וצדיק היה פעם במידות האלה, פעם ברחוב, פעם בחוץ. מה הכוונה? הוא אומר את זה בלשון נקייה, מה הכוונה? כל שיגונות העולם עברו עליו, זרקו עליו חיצים, כל שיגעונות העולם. כחץ יעוף יומיים יומם מחשבות אלה לאלפים לכל צדיק וצדיק. הוא עבר אין סוף מחשבות, אין סוף מחשבות. 아, והנה בהיותו במידה כזאת, פתאום תקף אותו כעס, הרי הוא כמו כל בעלי הכעס שבעם ישראל. ופעם אחת היה לו תאווה, הרי הוא כאותו בעל תאווה, אז עבר עליו הכל, הוא נלחם, הוא לא, הוא לא היה מופקר, הוא נשתדל, הוא נלחם, הוא עשה כל מה שביכולתו, אבל מה הוא ראה? הצדיק האמיתי, מה הוא רואה? אני מגושם לגמרי. ופתאום יום אחד הקדוש ברוך הוא קורא לו, אומר לו, עלה על ההר, עלה על הר סיני, תעלה על הר סיני, תקבל את התורה, פתאום הוא הופך להיות שלהבת, שלהבת. ואז אומר, הצדיק, ככל שהצדיק הוא יותר גדול, מה הוא, מה הוא אומר? הוא, הוא זוכה לתכלית הידיעה, כי לא זכה מנפשו לכל זה, לא מעצמו, כי אי אפשר לא לעשות כזה דבר, אלא ברצונו הקדוש ברוך הוא נתן לו את זה במתנת חינם. ואם היה נותן מתנה זו לחברו, היה חברו כיוצא בו. פה אומר דבר נורא מאוד, אומר הצדיק האמיתי יודע שכל מה שהוא קיבל, מדרגות, השגות, תורה, מביא, מלמד את כל עם ישראל תורה, אבל מה, למה, למה, למה הוא מלמד את כל עם ישראל תורה? למה הוא עלה להר סיני? לא יודע, הצדיק הוא לא יודע, אם הקדוש ברוך היה רוצה, אז נותן את זה לחבר, אני לא יותר טוב מהחבר, והאיש משה ענב יותר מכל האדם על פני האדמה, מש, האיש משה יודע שאין לו שום דבר יותר טוב משום יהודי בעם ישראל. ככה אומר הרמב"ן, לא רק זה. הרמב"ן, בפרשת בשלח, אומר הרמב"ן דבר נורא מאוד. אומר הרמב"ן ככה, אומר הרמב"ן, משה רואה את עצמו, לא רק שהוא לא יותר טוב מאף אחד, אלא אפילו יותר גרוע מכולם. הוא אומר, למה? אלפים ורבבות של מחשבות כאלה לכל צדיק וצדיק. אז הוא אומר, תראה, מה, מה, במה אני טוב? פתאום הקדוש ברוך הוא אומר לי, לך תיגאל את עם ישראל. ما, מה משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא? שבוע ימים הוא מתווכח איתו. למה הוא מתווכח איתו שבוע ימים? כי משה רבנו אומר, יחילה זה טעות, לא יכול להיות כזה דבר. אבל הקדוש ברוך הוא אומר לך, מה מה זאת אומרת, אתה, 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 אתה חכם ממנו, אתה יודע, אתה ממנו? אז uh, שמעתי את זה גם, הרב עקיבא, שהפעם שאלתי את רב עקיבא, אמרתי לו, כבוד הרב, uh, ת, uh, uh, משה האיש הכי עיניו, הוא לא ראוי, אבל הקדוש ברוך הוא אומר לך, לך תיגע לטעם ישראל, מה אתה מתווכח איתו שבוע ימים? מילא אם זה בן אדם אומר לך, בסדר, אני מבין, אתה מתווכח איתו. אבל הקדוש ברוך הוא אומר לך, לך תיגע עם ישראל. אז הוא אמר לי ככה, בחיוך, אני לא יודע אם הוא התכוון לגמרי ברצינות, אבל <laughs> יש בזה ודאי נקודת אמת. הוא אומר שמשה רבנו חשב, אמר, הקדוש ברוך הוא רוצה להראות לי, לא רק שאני הכי גרוע בעם ישראל, אני גם בעל דמיונות והגאווה הכי גדולים בעם ישראל, שאני יכול לחשוב שאני בכלל יכול להיות הגואל של עם ישראל. הוא רצה רק ללמד אותי עד כמה אני, עד כמה אני <laughs> <laughs> בדמיונות. ככה, ככה אמר לי האדמו"ר, שמשה רבנו חשב ככה. אבל איך שלא יהיה, ככל שהצדיק הוא יותר גדול, יותר יש לו באמיתות הלב, באמיתות הנפש והלב הוא יודע, אין לי שום נקודה טובה על אף, על אף, על אף יהודי. ואומר פה דבר נורא מאוד, פרי ארץ. הוא אומר, וזה הסוד של אהבת ישראל האמיתית. וממילא אוהב הוא כל ישראל, אפילו לרשעים שבישראל הוא אוהב. למה? מפני אמיתות הבנתו וידיעתו שקורבים המה לא, ויש לו שייכות עמהם ונהוא כאחד האדם ואין לו לעצמו שום יתרון עליהם כי אם מה שמשמיים העלו אותו אבל זה הקדוש ברוך הוא עשה זה לא אני עשיתי אני מצידי הקדוש ברוך הוא יכל להשאיר אותי ברחוב ולקח את החבר שלי ואותו לעשות את מש... כמשה רבנו לעלות אותו להר סיני מה, אז מה אני יותר טוב מהחבר שלי אומר פרי הארץ וזה נקרא אהבת ישראל אמיתית וזו נקודה מאוד מאוד עמוקה שאם האדם מרגיש שהוא מצד עצמו יותר טוב מאיזה שהוא יהודי בעולם אם אתה מרגיש מצד אחד שאתה יותר תל, אומר תכף נראה מה שהוא אומר על זה על הדבר הזה אבל זה, מה, מה, מה הצד ההופכי תכף נראה אבל הוא אומר אהבת ישראל זה שהצדיק יודע הרי אני וכל יהודי בדיוק אותו דבר בדיוק אין, אין הבדל ביני לבינו וזה מש... האיש משה ענב יותר מכל האדם. אומר ואם הצדיק יודע את הדבר הזה ומעלים אותו למעלה למעלה. מעלים אותו. אומרים לו תעלה להר סיני תקבל את התורה. רבי שמעון תגלה את סודות התורה לכל עם ישראל וכן הלאה. אומר ככה לכן בהיותו מתעלה באהבת השם מתעלים כולם עמו לאלפים מפני שבהיותו במידות השייכים אליהם הרי הוא והם נפש אחת בכל מידה ומידה שהוא מודד הרי הוא מקושר עם אלפים ורבעות בני אדם לכן בעלותו עולים כולם עימו. למה הצדיק מעלה את כל עם ישראל? בגלל ההתחברות הנפשית הרוחנית שהוא יודע שהוא לא יותר טוב מהם בשעה שהקדוש ברוך הוא מעלה אותו אז הוא, הוא מעלה את כל עם ישראל. אבל אם חס וחלילה חס ושלום הוא, הוא צדיק לומד ומלמד שומר ועושה ומקיים את כל התורה רק מה? הוא לא מרגיש שהכל זה מתנת חינם גם אני עשיתי, רגע חכה אל תגזים, פרי הארץ, שמע אתה קצת חריף מדי, אתה קיצוני, יש אמת בדבריך אבל זה קיצוני, תשמע גם, אתה יודע למה, למה אני עליתי וראובן לא עלה? אני, אני אגיד לך את האמת, תראה אם הוא היה עושה את המסירות נפש שלי הוא גם כן היה עולה, לא הגיוני? אולי זה הגיוני, מה פרי ארץ אומר על מצב כזה? אז בוא נראה מה שהוא אומר, אבל אם האדם מדמה בנפשו שכוחו ועוצם ידו עשו לו את החיל הזה. מה זה החיל? ללמוד וללמד, לשמור ולעשות, ולקיים את כל התורה כולה. שמע, אני מסרתי את הנפש, ברור, לא מסר את הנפש. זה הכול. החוץ מזה, חוץ מההשבה הזאת, הוא, הוא לומד, מלמד, שומר, ומקיים את כל התורה כולה. מה היינו דנים? איך היינו דנים כזה, בן אדם? בסדר, הוא צריך לתקן אולי קצת משהו פה. תראו מה, תראו מה הוא כותב, זה אמרנו, בתחילה אמרנו שזה סכינה חריפה. הרי הוא שונא ישראל. הוא כמי שאין לו אלוה ממש, הוא בוודאי, הוא גרוע מכל הרשעים, הוא מוסיף כוח בקליפה יותר מכל הרשעים ויורד מטה מטה. והוא נרגן מפריד אלוף. זה דבר נורא מאוד דברי הפרי ארץ, מה שפרי ארץ אומר פה. אומר, אם, אם בן אדם מרגיש גדלות על השני, אני מסרתי את הנפש, לכן זכיתי. יש לי כישרונות, אם הוא היה, היה מוסר את הנפש כמוני, אני אומר לך, גם הוא היה עולה. פשוט לא מסר. אומר, מה אתה עושה שאתה מסתכל ככה על הדברים? אתה מפריד את השני מהשכינה, אתה מפריד אותו מהקדוש ברוך הוא, אתה עושה פירוד, לכן זה נקרא אומר נרגן מפריד אלוף, אדם עושה עבירות לא מוסיף כוח בקליפה כמו שאתה מוסיף בגדלות הזאת, שזה, זה, וגם אומר פרי הארץ. זה, סיפרנו לפני כמה שנים סיפרנו כאן סיפור, מעשה שמובא בגמרא, היה היה גדול החכמים, הזכרנו אותו קודם, רבי עקיבא, דורש בקוצו של זה, בכוסים של גולגלתא דה מגלה תורה מה מהכתר. רבי עקיבא, היה לו ענווה מאוד גדולה, גם נזכור, הוא גם היה בעל תשובה, גם בן גרים, ונרדף הרבה, אז היה לו ענווה גדולה מאוד לרבי עקיבא. אבל מה, רבי עקיבא, היה משורשו ומהותו, הוא היה מאוד מאוד צדיק. בקדושת הברית היה מאוד צנוע וקדוש בעניין של הברית לכן אומרת הגמרא במסכת קידושין בדף פ"א שם הגמרא אומרת רבי עקיבא היה מלגלג מעוברי העבירה עוברי העבירה הכוונה <coughs> בעניין של, של הקדושה בעניין הצניעות הוא היה מלגלג מה הכוונה מלגלג? מלגלג הכוונה מסתכל עליהם קצת מגבוה nah, מה זה? מה זה? מה זה יהודי? מה אתה לא שומע את העיניים? מה אתה מסתובב ברחובות? מה אתה הולך למקומות לא צנועים? מה, מה יש לך? אתה השתגעת? זה קצת, גם כן, זה לפי מדרגתו, זה בדקות. אז הרשי כותב, בגמרא, רש"י אומר, למה הוא היה מלגלג? כסבור, היה סבור רבי עקיבא, שאם הם היו רוצים, הם היו עומדים בניסיונות. אה, <אז> מה, מה, אם אתה לא עומד בניסיונות, לא שומר עיניים, מתנהג בחוסר צניעות, פוגם בברית, אם היית רוצה, היית יכול לעמוד בזה. ככה, ככה רש"י מסביר שרבי עקיבא סבר. אומרת הגמרא, יום אחד התחזה לה להשטן כאישה יפה התחיל רבי עקיבא לרוץ, לרוץ אחרי השטן, לרוץ, הוא חשב שזה אישה, התחיל לרוץ אחריה האישה, השטן, עלה על העץ, עץ דקל, עלה עד, עד, עד הצמרת רבי עקיבא התחיל לטפס על העץ תראו לב איזה שיגעון עבר שם, התחיל לטפס על העץ הגיע לחצי הדקל, התגלה לו להשטן ואמר לו לולא עקיבא אתה שמכריזים עליך בשמיים ותורתך הולכת מסוף העולם ועד סופו הייתי מכשיר אותך עכשיו בדבר עבירה רבי עקיבא ירד מן העץ. כל זה, אחר כך הגמרא מספרת את סיפור מאוד מגביל על רבי מאיר. היה תלמיד של רבי עקיבא, אבל סיפרה את זה על רבי מאיר. לכאורה, זה הרי פלא, מה, מה, מה זה הסיפור הזה? אלא, זה כל מה שפרי הארץ אומר. רבי עקיבא, בגלל הקדושה שלו, היה קשה לו להזדהות, להתחבר עם הפושעים הכי גדולים בעם ישראל בענייני הקדושה. זה הכוונה מלגלג מעוברי עבירה. הקדוש ברוך הוא אמר לו, רבי עקיבא, אני יודע שאתה צדיק אמיתי, אני יודע שאתה באמת רוצה את האמת, אני אעשה לך שיעור אחד קצר, אתה תבין את הכל בשיעור הקצר הזה. אתה תטפס על הדקל עד החצי, אז כשתרד למטה, כבר אתה לא תלגלג באף אחד. אתה תבין מה הוא הבין פה, רבי עקיבא, שיש הנהגה כזאת, שאם הקדוש ברוך הוא לא עוזר לבן אדם, על העצים אתה תטפס לעשות עבירות, לא ברחובות אתה תלך, אתה תטפס על העצים. זה, זה, זה הרי פלא גדול, רבי עקיבא צריך להבין, לא היה חכם כמותו מעולם בתורה שבעל פה, בתורה ש... לא היה מעולם כזה, רבי עקיבא הצדיק הכי גדול הולך ומטפס על דקלים, <laughs> זה, זה דבר שאי אפשר כמעט להבין אותו בדעת, בדעתנו, אבל כל זה אדרבה, בגלל שהוא כזה היה צדיק היה חסר לו בנקודה הזאת של אהבת ישראל, אז הקדוש ברוך הוא לימד אותו את הדבר הזה. אז הוא ירד מהדקל, אבל הוא הבין, רבי עקיבא למד, הוא כבר יותר לא מלגלג מעוברי עבירה. הוא הבין את הנקודה הזאת, שאם הקדוש ברוך הוא לא עוזר לאדם, אז לאן האדם יכול להגיע? אי רצה שנזכר לבית. אז תמשיך עוזר, תמשיך אז נגיד איזה, הזכרנו את רבי עקיבא, נגיד עוד משהו. שבוע שעבר דיברנו בעניין התספורת, מישהו זוכר? מה? כן, הזכרנו את זה? כן. אז, אז אני מנהל, נגיד לכם איזשהו דבר הלכה שראינו שזה חידוש מאוד גדול יש בדבר הזה. זה היה חידוש גדול מאוד. לומדים פה יסוד בלהודות <coughs> לשם. יש שאלה, אדם לא ספר ספירת העומר. יום אחד הוא לא ספר ספירת העומר. אנחנו יודעים. אחר כך הוא לא יכול לספור יותר את העומר. כי למה? כי יש ספק. אם צריך לספור כל ארבעים ותשע רצוף או אפשר כל יום זה מצווה בפני עצמה זה, זה מחלוקת ידועה הדבר הזה לכן אם בן אדם אפילו באונס זה היה מקרה כזה <laughs> רב אחד היה בבית חולים יום אחד לא ספר ספירת העומר ההלכה אסור לך לספור יותר הוא שואל שאלה כזאתי האם יש איזה מצב שאפשר להתיר לו לספור יש איזה פטנט הלכתי פטנט הלכתי שמותר לו שאפשר מאפשר לו לספור הייתי דבר מאוד מעניין הרב זיברשטיין אומר, אומר לרב הזה כך, אומר לו, לך תלמד הלכות ספירת העומר ואת המדרשים על ברכת הספירה, כי הברכה של הספירה היא מאוד מאוד גבוהה, זה לא פשוט, הספירת העומר זה מתקן בכל העולמות, לך תלמד על זה שהתלהב הלב שלך, ואם הלב שלך התלהב על הברכה הזאת, מותר לך לברך. מישהו שמע פעם, יודעים להתלהב, מה מותר לנו לברך? מתלהב, לא חייב בברכה. אני מתלהב, עכשיו אני מתלהב, ראיתי דבר גדול, מותר לי להגיד ברוך אתה השם אלוקינו כן מלך העולם שהכל נהיה בדברו, יש כזה דבר? אומר הרב זיבשטיין כן, יש כזה דבר. הוא מביא את אחד מגדולי הפוסקים נקרא רבי יעקב מליסה, הוא כתב שני ספרים מאוד ידועים, אחד חוות דעת, אחד נתיבות המשפט. בספר חוות דעת כותב רבי יעקב מליסה, כותב ככה, הוא אומר מה שמה אנחנו אומרים ספק ברכות להקל ולא לברך אם אדם בא לברך מצד שהוא שואל אני חייב או לא חייב אם אתה שואל חייב או לא חייב זה בדרך כלל המצב אז אומרים אתה ספק אם אתה חייב או לא חייב מספק אל תברך ספק ברכות להקל ולא לברך אומר רבי יעקב ליסא זה כשהוא בא ושואל מצד אם הוא חייב אבל אם בא בן אדם ואומר ככה אומר בא בן אדם ואומר תשמע אני מתלהב אני עכשיו מרגיש אהבת השם יש לי אור אני רוצה להודות לקדוש ברוך הוא בברכה מותר לי? אומר, אומר החווה דת רבי יעקב מליסה כל היום מותר לך רק, רק כל היום לברך את הקדוש ברוך הוא בברכות וזה לא נקרא ברכה לבטלה נהפוך הוא עוד הקדוש ברוך הוא מרשים לך את זה כמצווה האדם עכשיו מתפעל מהקדוש ברוך הוא מותר לו להגיד לו ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו לא אוכל לא שותה שום דבר ככה אומר אומר רב זיבסן, ולפעמים מותר לנו לסמוך על הדבר הזה אז זה רואים פה יסוד מאוד גדול שכל העניין של הברכות זה שהלב שלנו ירגיש את השמחה ואת ה, את החסד שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו. זה, זה פלא גדול שאחד הפוסקים הכי גדולים בדורות האחרונים אומר לך, תברך כל היום את כל הברכות, אבל בתנאי אחד, שאתה באמת רוצה להודות. אתה מרגיש את ההתלהבות של הלב. והוא פסק לו, שם, הוא אמר לרב הזה, אם אתה מתלהב תברך כל יום ברכה של ספירת העומר. אני מתיר לך לברך. אז זה לפעמים קשה, אבל כשנתבונן, אם אנחנו מתבוננים בחסדים שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו, אז צריך לדעת, מהות הברכות זה שהלב שמח כל כך ורוצה להודות לקדוש ברוך הוא. לכן, אז זה, זה כל כך גדול העניין הזה של שמחת הלב, שמותר לברך ברכה בלי לאכול. בלי לאכול או בלי לקיים מצווה מותר לברר ברכה וזה לא נקרא ברכה לבטלה למה? כי זה בא משמחת הלב אז בעניין הזה שראינו את זה רבי רב יעקב מליסה חוות דעת והרב זילברשטיין התיר למישהו על סמך זה לברך אז זה באותו עניין ראיתי שאלה מעניינת בהלכה זה, יש פוסק מאוד, גדול ש... פוסק מאוד גדול שנקרא ארוך השולחן, כלומר הספר שלו נקרא ארוך השולחן. ארוך השולחן שואל שאל שאל שאלה, אומר אנחנו מברכים שהחיינו על פרי חדש, נכון? פרי חדש שעוד לא אכלנו השנה הזאת צריך לברך שהחיינו, כולם יודעים את זה. מתי אנחנו מברכים שהחיינו? מתי צריך לברך שהחיינו? כשאוכלים את הפרי החדש אז מברכים שהחיינו כך הלכה אומרת, יש אומרים לפני, למשל זה ענבים חדשים, בורא פרי העץ, יש אומרים שלברך שהחיינו לפני בורא פרי העץ, יש כאלה שאומרים אחרי בורא פרי העץ, אבל בשעת האכילה מברכים שהחיינו. אומר ערוך השולחן, אומר ערוך השולחן אומר, אני לא מבין בכלל איך ירד שהברכה הזאת תהיה בשעת האכילה, למה? בגמרא ובראשונים כתוב, מתי היו מברכים שהחיינו? שרואים את זה על העץ. בכלל לא בשעת האכילה, לא מוזכר בכלל עניין אכילה, רק שרואים את זה על העץ. אומר, למה, איך עכשיו אנחנו מברכים את זה בשעת אכילה? מה קרה בדורות שלנו שברכים בשעת אכילה, שבגמרא ובראשונים כתוב, תברך, כשזה על העץ? קרה, זה שאלה שהוא שואל על ערוך השולחן. אומר ערוך השולחן, דבר, קשור קצת לעניין הזה, שדיברנו קודם, הוא אומר דבר נפלא מאוד. הוא אומר, מה זה שהחיינו? שהחיינו זה להביע תודה ושמחה לקדוש ברוך הוא. אומר, בדורות ההם הם היו רואים פרי על העץ חדש היו מרגישים כזאת שמחה, מיד היו מודים לקדוש ברוך הוא. הדורות שלנו עד שלא אוכלים לא מרגישים שמחה. <laughs> צריך, צריך לאכול, <laughs> זה ההתגשמות של <laughs> ככה כותב <אתם> ארוח השולחן, <laughs> זה התירוץ האמיתי שלו, זה <laughs> לא זה. רואים שהעבודה שלנו על עניין הברכות זה ההרגשה שנזכה להרגיש את ההודעה, את התודה לקדוש ברוך הוא ואת השמחה. עד כמה זה גדול, עד כמה זה, רבנו חיים ויטל, פעם שאל את רבנו אריה הקדוש, הוא שאל אותו, מה עשית שזכית שכל העולמות יפתחו לך? אתה יודע, מסוף העולם עד כתסאו, גילה את כל תורת הסוד לעם ישראל, הוא שאל אותו, איך, למה זכית בזה? אתם יודעים מה הוא אמר לו? הוא אומר לו, הקפדתי לברך ברכות הנהנים בשמחה. הוא זכה להשיג את כל ההשגות, כי הוא אמר שהכל נהיה בדברו בשמחה. זה הכל. לא תעניות, הוא אומר לו, לא הפכת עולמות. רק עבד על הנקודה הזאת של, של הברכות להגיד, להגיד אותה בשמחה כי זה העניין של, של, של שמחת הלב זה כל כך גדול כל הברכות נועדו למ, למ, מתוך שאדם שמח אז להודות לא, לא, לא לקדוש ברוך הוא אבל דרך אגב לא, לא להגיע למצב כזה אם אני לא שמח אני לא אברך אם צריך לברך מברכים זה, זה חובה אבל לדעת על מה לעבוד על איזה נקודה לעבוד אי רצון שנזכר לזה